צהריים טובים. אנחנו בנושא עמדות. אני מזכירה לכם ששבוע שעבר הגדרנו מהי עמדה. דיברנו על שלושת החלקים שמרכיבים את העמדה, מרכיב קוגניטיבי, רגשי והתנהגותי. דיברנו על הקשר בין עמדה להתנהגות, הקשר הקצת סבוך הזה, האם זה בין עמדה להתנהגות או בין התנהגות לעמדה, מה מנבא מה. דיברנו על זה שיש משתנים שמתערבים בתוך הקשר הזה, וככל שננטרל אותם ונתייחס אל זה, יותר כך עמדה תוכל לנבא התנהגות בצורה טובה יותר. זאת אומרת, לא תמיד עמדה מנבאת התנהגות, צריך להתייחס לגורמים המתערבים בתוך התהליך, כדי שאכן זה יהיה בצורה יותר ישירה ויותר מדויקת. יחד עם זאת, הצגנו שמבצעים הרבה מאוד סקרים לניבוי העמדות שלנו, כדי לנבא את ההתנהגות שלנו בנושאים שונים ומגוונים, החל מפוליטיקה, שיווק, מחקרי שוק, החדרת מוצר חדש, התנהגות בארגון, התייחסות לתהליכים פנים ארגוניים וחוץ ארגוניים. בנוסף, התייחסנו לתהליכי שינוי עמדות. אמרנו שאנחנו נמצאים בעולם שבו אפשר לייצר הכל ואפשר לפתח כמעט כל דבר. האתגר הוא לשכנע אותנו, לפתח עמדה חיובית כלפי המוצר ולקנות מוצר חדש שלא תמיד אנחנו בדיוק זקוקים לו והוא נחוץ לנו. ושבעצם כל שיח בין שני אנשים הוא שיח שבו לכל אחד יש איזושהי עמדה משלו, ובתוך התהליך הזה כל אחד מנסה להביא את העמדה שלו ולהשליט אותה בתוך השיח כעמדה מובילה. לצורך כך הצגתי מודל אחד לשינוי עמדות, המודל של הדיסוננס הקוגניטיבי. זוכרים? דיסוננס קוגניטיבי, איזשהו מצב של חוסר איזון פנימי שמהווה איזשהו גורם מוטיבציוני, מעורר אותנו לעשות משהו פנימי או חיצוני כדי לשנות את העמדה שלנו. זאת אומרת, אנחנו נשנה עמדה כתוצאה מאיזשהו הפערת האיזון הפנימי, כתוצאה מהדיסוננס. הצגנו מצבים שמגבירים דיסוננס, שיש מצבים שכשהם נוצרים, אז הדיסוננס יהיה בעוצמה יותר גבוהה, והצגנו דרכים להפחתה דיסוננס. כל זה היה בשבוע שעבר. שאלות לתכנים ההם? אוקיי, היום אני רוצה להציג מודל נוסף לנושא של שינוי עמדות, להראות איך הוא עובד, זה מודל טיפה אחר, תכף אתם תראו, ואחר כך אנחנו נעבור לעמדות ספציפיות בתוך הארגון, עמדות שעובדים, מחזיקים כלפי ארגון, ונראה מדוע הן כל כך חשובות לארגונים, לוודא שהעובדים מחזיקים את העמדות האלה, איך זה משפיע על הביצוע של העובדים, מה הקשר בין העמדות האלה להתנהגות של העובדים. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בחלק הראשון מתחילים עם עוד איזשהו מודל של שינוי עמדות, ואחר כך נעבור לעמדות יותר ספציפיות בתוך הנושא של עמדות כלפי הארגון, עמדות של העובדים כלפי הארגון. אז המודל שאני רוצה להציג בפניכם זה מודל של ההשפעה החברתית של קלמן. המודל הזה מדבר על זה שהשינוי עמדות שלנו, שהתהליך של השכנוע, נוצר כתוצאה מאינטראקציה בינינו לבין המשכנע, לבין העומד מולנו. ברגע שמישהו מנסה לשכנע אותנו, לשנות את העמדה שלנו, מאוד חשוב לדעת מה מערכת היחסים שלי עם אותו אדם, מה מידת ההשפעה שלו עליי. ומסתבר שמופעלים תהליכים שונים של שכנוע באינטראקציה הזאת ביני לבין האחר. כל אחד מהם יביא לשינוי עמדות באופן אחר, יותר מהיר, יותר איטי. עמיד לאורך זמן, פחות עמיד, תכף אתם תראו. אנחנו מדברים על שלושה תהליכים, התרצות, הזדהות והפנמה. אלה שלושת התהליכים. תהליכים שבאמצעותם האחר משפיע עלינו לשנות את העמדה. התרצות. תהליך של התרצות, שינוי עמדות דרך התרצות, כשמו כן הוא, זהו מצב שבו אנחנו מנסים לרצות את האחר. זה שעומד מולי, יש לו משהו שאני יכולה לקבל או להפסיד ממנו, ולמעשה אני רוצה לרצות אותו. אני עושה את ההתנהגות, אני משנה את העמדה שלי כתוצאה מאיזשהו תהליך של ריצוי האחר, מתוך מחשבה, what's in it for me? מה יוצא לי מזה? למה לי לשנות את העמדה? אני משנה את העמדה
אך ורק מאיזשהו מהלך תועלתי שאני מבינה שמשהו יצא לי מזה, אני ארוויח מזה משהו, ולכן התהליך כאן עובד, שינוי העמדה עובד ומצליח, אך ורק בנוכחות האחר. רק אני אשנה את העמדה שלי כל עוד האדם נמצא מולי. כשהוא לא נמצא, אני לא אשנה את העמדה שלי. למה הכוונה? אנחנו יודעים שחשוב לנסוע בכבישים מהירים במהירות מסוימת ולא לעבור אותה. אם אני נוסעת במהירות ולא חורגת מהמהירות הזאת, אם אני נוסעת במהירות המותרת כי אני לא רוצה לקבל דוח, כי אני מפחדת מהמצלמות, כי אני מפחדת מהשוטרים שיתפסו אותי, למעשה שיניתי את עמדתי ואני מקפידה לנסוע במהירות המותרת כתוצאה מתהליך של התרצות. אוקיי? ברור? הזדהות. תהליך של הזדהות, גם פה השם מרמז על אופי ההשפעה ושינוי העמדה. כאן אני מזדהה עם העומד מולי. זה מישהו שאני מעריכה, מעריצה, יש לו השפעה גדולה עליי, מישהו שאני רוצה להידמות לו, ולכן אני משנה את העמדה שלי כי יש לי איזושהי תפיסה חיובית לגביו. הרבה פעמים זה גם מגדיר את הזהות העצמית שלי, זה מגדיר מי אני, מה האישיות שלי. והפלוס כאן, שאני לא חייבת שהאדם יהיה לידי כדי שאני אשנה את העמדה, שינוי העמדה יחזיק כל עוד אני נשמר התהליך הזה שאני מעריצה, מעריכה, אכפת לי מאותו אחר. ברגע שיש איזשהו שינוי אצלי בתפיסה של אותו אחר, כנראה שגם העמדה שלי תשתנה. דוגמה לזה, אם נמשיך בנושא של הנהיגה במהירות המותרת, אני גדלתי בבית שבו היינו מטיילים הרבה ונוסעים ברכב המשפחתי, ואבא שלי תמיד כשהוא נוהג הוא מקפיד לנסוע במהירות המותרת. מעולם הוא לא עבר את המהירות המותרת, ראיתי את זה החל מהיותי ילדה קטנה, דרך היותי מתבגרת, וביום שבו אני התחלתי לנהוג בכלל לא היה לי איזשהו אישיו כזה של מה פתאום לחרוג מהמהירות המותרת בכביש שאני נוסעת, כי אני נוהגת כמו אבא. אוקיי? יש פה איזשהו מקום של הזדהות, של רצון להידמות ל... אני עושה מה ש... אבא עשה, כתוצאה מזה זאת העמדה שלי לגבי המהירות המותרת בכבישים. אוקיי? אבל זה לא כאילו תמיד, זה מאוד הפוך כאילו. מה זאת אומרת? אתה מדבר פה על תהליכים אחרים ומרד גיל ההתבגרות וכאלה. אני מדברת עכשיו על תהליכים של שינוי עמדות. אוקיי? זאת אומרת, אז לא אבא. אני פשוט רוצה להראות את ההבדל בין זה לזה, בין התרצות והתרצות. אני משנה את העמדה שלי כתוצאה מרצון לרצות את האחר, מפחדת מכנס, מפחדת מעונש. בהזדהות אני מזדהה עם האחר, אני מעריכה אותו ובגלל זה אני עושה את זה. עכשיו, מה שאתה מתאר יכול להתקשר דווקא להתרצות. כל עוד אבא שלי יושב לידי באוטו, אני אסע במהירות המותרת. ברגע שהוא לא יהיה לידי, אז כבר אני אסע איך שבא לי. זה התרצות. ברור ההבדל? אוקיי, אני תיארתי מצב שבו אבא הוא איזשהו מושא הערצה כזה, או שרצון להידמות ל, או שזה כבר אני ראיתי ואז אני עושה כמוהו. זה ההזדהות. הפנמה. כאן שינוי העמדות, בצורה העמוקה ביותר, כתוצאה מאיזשהו תהליך של הפנמה, של המונח, של המושא, של אותו נושא לדיון שעליו מנסים לשכנע אותי לשנות את העמדה שלי. זה מצב שבו אני מבינה את התהליך. זה שעומד מולי נתפס מבחינתי מומחה, מבין, אמין. זה שהוא מנסה לשכנע אותי, זה לא בגלל שזה מייצג לו איזשהו אינטרס מסוים, או שיש לו יד בנושא. תהליך שינוי העמדה כאן, תהליך השכנוע, נעשה ממניעים אובייקטיביים לחלוטין. העומד מולי מנסה לשכנע אותי מתוך רצון שאני ידע ואני אבין ואני אפנים. זה תהליך טיפה יותר ארוך. מה שנותן לי את הגושפנקה לזה לשנות את העמדה זה מבחן המציאות, כי אני רואה שאכן זה עובד. הנושא שעליו מדברים ושמנסים לשכנע לי את השינוי עמדה. כאן
שינוי עמדה הוא הכי יציב, הוא מחזיק מעמד לאורך זמן, כיוון שעברתי איזשהו תהליך פנימי שהבנתי, הפנמתי, ועכשיו אני מתנהגת לפי זה, ולכן לא צריך את נוכחות האחר, זה לא שפתאום אני כן מעריצה, לא מעריצה, כן מעריכה, לא מעריכה, אלא אני מסכימה עם הנושא, וכל עוד מבחן המציאות מראה לי שכך הדברים, אני אתנהג לפי, אני אחזיק את העמדה הזאת, אני לא אשנה אותה. נמשיך בדוגמת הנהיגה במהירות המותרת, אם למשל נקבלת הדרכה של בוחן נהיגה שמסביר על חשיבות הנהיגה במהירות המותרת ומה קורה ברגע שעוברים את המהירות המותרת מבחינת מהירות התגובה והיכולת שלי להיות ערנית לגירויים והפרעות שהפריעו לי בכביש, ואני מבינה שזה לא סתם מישהו ככה עשה והחליט אוקיי, 100, 110 זה המהירות המוגבלת, אלא המותרת, אלא יש איזשהו תהליך רציונלי, שכלי, שהופעל כדי להסביר את תהליך השינוי. ואז אני הבנתי, וכתוצאה מזה, זה גם יגרום לי לשינוי עמדה, אם נכון, כשעושים קורס לנהיגה מונעת, זה בדרך כלל בא לשנות עמדה שבן אדם יחזיק קודם. ואז ההפנמה היא שאני מעתה ואילך אקפיד על המהירות הזו. מובנים שלושת התהליכים? אם אני רוצה ליישם את זה על מקום עבודה, אם אני עכשיו במקום עבודה שלי רוצה להסביר לעובדים שלי, לגרום להם לפתח עמדה, אני רואה שיש תופעה של איחורים, היא עמידה בזמנים, אנשים לא מגיעים למשמרת שלהם בזמן שבה המשמרת מתחילה, ואני רוצה לגרום להם לשנות העמדה ומרגע זה להתחיל להגיע בזמן, בעזרת שלושת התהליכים האלה. אז בעזרת התרצאות מה אני אעשה? עונש. עונש, אם מישהו לא יגיע בזמן, אם מישהו יאחר, אני אתן איזשהו עונש או כנס. הזדהות. בעצמו הבוס יגיע בזמן, ואז יראו. נכון. כן, אוקיי, בהנחה שהבוס הוא דמות מעורכת, וגם אם לא דרך אגב, לדאוג שהבוס מגיע בזמן, כי זה יש, המנהל צריך לעבוד איזשהו מודל, והוא לא יכול לדרוש מאנשים עמידה בזמנים, ובסופו של דבר שהוא לא יעשה את זה. אז זה לגבי הזדהות ובהפנמה, איך אני אגרום לעובדים שלי? אני אסביר למה, אני אעשה איזשהו כנס הדרכה, אני אסביר למה חשוב להגיע בזמן, המשמעות של הרצינות מול הלקוחות והנראות, כשהדלפק מאויש בכל רגע נתון, ואיך זה נראה אם אתה מגיע אחרי הלקוח, ואיך זה משפיע על השירות, וכל זה איזשהו תהליך של הפנמה. אוקיי. זאת אומרת שאת מתארת מצב שבו דווקא עמידה ביעדים מכירתיים שהיינו מניחים שזה יהיה דרך התרצות, הולך דרך הפנמה, ואז גם קיבלת תגובה בהנחה שזה אכפת לך וחשוב לך. זאת אומרת, אתם שמים לב שיש פה בתהליכי שינוי עמדות, האינטראקציה היא אחרת. מערכת היחסים בין המשכנע למשוכנע חייב להיות ברמה מסוימת, באופי מסוים, כדי שתהליך השכנוע בכלל יעבוד ויהיה אפקטיבי. תוך כדי שמעתי חלקכם פה כבר אומרים, אז עכשיו אני רוצה לראות האם כולם שמו לב שלמעשה שלוש התהליכים האלה של שינוי עמדות, כדי לשנות את העמדה של הבן אדם שעומד מולי, אמרתי שזה תלוי באינטראקציה עם האחרים, שלוש התהליכים האלה, כל אחד מהם כדי לשנות את העמדה של העומד מולי, אני משתמשת בטכניקת למידה אחרת. נאמר פה באגף ימין שלי, כבר זיהיתם תוך כדי שכל אחד מאלה שייך לגישת למידה אחרת. התרצות, על איזה גישת למידה מבוסס? הגישה הביוריסטית, נכון. הזדהות. הלמידה החברתית, נכון. הפנמה? קוגנטיבית. זאת אומרת, כל אחד משלוש התהליכים האלה
כדי לעשות, להפעיל את תהליך השכנוע, כדי לשכנע את העומד מולי שאכן כך זו הטכניקה לשנות את העמדה, כדי לעשות את זה אני צריכה להשתמש באחת מגישות הלמידה, כל אחת מהן יש לה התייחסות אחרת. מה שחשוב להגיד פה עוד לגבי שלוש הגישות האלה, שאמרתי שזה תלוי באינטראקציה עם האחר, במערכת יחסים עם בין המשכנע למשוכנע. בנוסף, אמרתי שהמשך זמן שלוקח לשנות את העמדה ומשך הזמן שהעמדה מופנמת אצלנו משתנה בכל אחת מהטכניקות האלה. התרצות, התרצות, איך קורה תהליך השכנוע? מהיר מאוד. מהיר מאוד. זה, תהליך השכנוע פה, תהליך שינוי העמדה יהיה בצורה מהירה ביותר. העמידות של זה? לא משהו. אוקיי, זאת אומרת, אנחנו משנים את העמדה, אבל לא מפנימים באמת, ואז אנחנו ננהג בזהירות או נזה, רק בנוכחות המשפיע. הזדהות? איך כאן לוקח תהליך השינוי עמדה? נכון. גם יחסית מהר, אבל יש לו איזשהו תהליך המשכי. זאת אומרת, הכי מהיר זה ההתרצות, כי לא הגעת בזמן, קיבלת כנס, גם אם אני לא מסכימה, גם אם לא נראה לי, גם אם קשה לי להתעורר, אני מרגע זה אגיע בזמן. בהזדהות צריכה להיות איזושהי אינטראקציה ממושכת כדי שאני אעריך את הבן אדם, כדי שאני אעריץ את הבן אדם, כדי שהוא ישפיע עליי. ולכן התהליך של של שינוי העמדה יהיה טיפה יותר ממושך, כי האינטראקציה של המשכנע ומשוכנע צריכה להיות אינטראקציה יותר ארוכה. היא צריכה להיבנות, צריך להיות איזשהו בסיס, איזושהי מערכת יחסים, כדי שבאמת המשוכנע ירצה להשתכנע וירצה להידמות למשכנע. מבחינת משך הזמן של זה, שזה מחזיק מעמד, כל עוד הוא עדיין מהווה מושא הערצה. אוקיי? גם אם הוא נמצא וגם אם הוא לא נמצא, לא צריך פה את הנוכחות הפיזית, צריך לדעת שכך מתנהג הבוס שלי ואני רוצה להידמות אליו, אז אני מתנהגת כמותו. מצד שני, ברגע שהשתנתה התפיסה שלי כלפיו, כנראה שגם העמדה שלי תשתנה בהתאם, זה מין עסקת חבילה כזאת שקורית ביחד. מה לגבי ההפנמה? זה התהליך הכי ארוך שלוקח הכי הרבה זמן. עד שבאמת האדם מפנים ומשנה את העמדה שלו, הוא שואל שאלות, הוא מאתגר את את המשכנע, יש איזשהו שיח, איזה דין ודברים בין המשכנע למשוכנע כדי לשנות את העמדה, זאת אומרת, כדי שיקרה התהליך של ההפנמה, כדי שאני אבין בראש למה אני צריך לשנות את העמדה, אני צריך להבין את זה. זה לא, יש זמן החלחול ויש זמן לקבל את הידע ולהבין עד הסוף שאכן כך, ולכן תהליך השכנוע פה לוקח יותר זמן. מה משך העמידות שלו? ארוך. אוקיי? זאת אומרת, יש פה יחס הפוך. לקח לי, בהתרצות הכי מהר אני משפיעה ומשנה עמדה. בהפנמה הכי לאט לוקח לי זמן לשנות עמדה, אבל בהפנמה העמדה מושרשת ומוחזקת לאורך זמן. נכון. נגיד שהעמידות נפגעה, אז כאילו אנחנו חוזרים לתהליך מההתחלה? אוקיי, אני חוזרת על השאלה. בעצם אתה שואל שההפנמה מתבססת על אמינות, והאמינות זה משהו שלוקח זמן, ואני מעריכה מישהו והוא משפיע עליי, ולכן אני מאמינה לאובייקטיביות של התהליך ואני משוכנעת. מה קורה ברגע שהאמינות של הבן אדם נפגמת? מה קורה מבחינת תהליך השכנוע או מבחינת, או מה קורה לעמדה שלי באותו רגע? נשאל, מה דעתכם, מה לפי דעתכם יקרה בשלב הזה? האם באותו רגע אני עוזבת את העמדה שלי, אני מתחילה מההתחלה או לא? אוקיי, מול הבן אדם. מול הבן אדם שפגע בהם. נגיד סתם לדוגמה, אם אתה לוקח איזשהו פוליטיקאי או משהו כזה, שהוא רואה באמת שלך ופתאום כל מה שחשבת על העמדה שלו, הוא נגיד עושה איזושהי טעות או משהו כזה,
השאלה אם אכן כך, זאת אומרת... זהו. אם... צריך לעשות פה הבחנה בין הפנמה להזדהות. כי אם אני נמצאת בשלב של הזדהות, אז אני מזדהה עם הבן אדם, ולכן שינוי העמדה שלי היא כתוצאה מההזדהות עם הבן אדם. שני עונת. גם ב... יש לך דוגמה קונקרטית? אוקיי. שקר, כאילו היא דיברה על הזדהות שהיא פוליטיקאי, נכון? אין תאריך של הפנמה כי זה טיפה כללי. אבל נגיד שבן זוג, אחד מהשניים, הצד השני משקר. אוקיי. לא הלכתי לכיוון של פקידה, נגיד משקר, אוקיי? ואז נוצר תאריך של הפנמה, תאריך הזה נפגע. אז האם אני יוצר עוד פעם תאריך של הפנמה? אז אני אענה לך בשני רבדים. ופה צריך לעשות ההבחנה בין הפנמה להזדהות. אם... אני תפסתי עכשיו את בן הזוג שלי משקר, נכון? זאת השאלה. והאם העמדה שלי באותו רגע, מה שנקרא, זורקת אותה לפח וזהו, או לא, תלויה במה אני תפסתי אותו משקר. זאת אומרת, אם הוא ניסה לשכנע אותי שחשוב לשמור על אורח חיים בריא ולעשות ספורט, ועשה לי תהליך שכנוע והשתכנעתי ואני עכשיו מנויה לחדר כושר ואני רצה ואני עושה את התהליך הזה ואוכלת בריא וישנה, מקפידה על שעות שינה, הכל בסדר. ועכשיו תפסתי אותו, משקר לי ואוכל מקדונלדס, או תפסתי אותו משקר לי ולא מרוויח את הסכום שהוא אמר לי שהוא מרוויח. אוקיי? עכשיו... השאלה אם באותו רגע אני זורקת את ה... אי אפשר לעשות ככה למנוי לחדר כושר כי זה כרטיס. השאלה אם באותו רגע אני מצטרפת אליו ואוכלת מקדונלדס גם, או שאני ממשיכה עם הספורט, או לא. יש פה לגמרי דיסוננס, יפה, חיכיתי את זה. מעלה תירוצים, כי אתה אומר, יכול להיות שחד פעמית קרה לו ככה, כאילו אתה לא ישר, אתה מחכה לפעם הבאה שזה יקרה, אתה אומר, עוד שהיה לו יום רע. יכול להיות שזה בסדר, קרה פעם אחת, אז כאילו גם אני הייתי משכנעת עצמה שזה בסדר. שזה בסדר, זאת אומרת, למעשה זה סוג של דיסוננס, זה אנחנו מסכימים שהייתה פה חוויה דיסוננס באותו רגע. זה עוד לא אומר שאני מיד אזנח את העמדה ו... כן. אנחנו במסגרת שיעור, אז אנחנו לוקחים תנאי מעבדה, אבל בן אדם שחושב שהוא... סתם דוגמה, אורך חיים בריא, אבל זה בסדר שמדי פעם הוא יוכל... נגיד מקדונלדס, לא? כי זה באמת לא בריא. סתם, לפי העמדות שלי. אבל בסדר, גלידה ואחרון בני אדם, אז זה לא אומר שאם פעם בחודש, פעם בשבועיים הוא יאכל גלידה, אז זה כבר הוא חושב שזה... טוב, את גם את נמצאת עכשיו בתוך איזה מצב של דיסוננס שאת כרגע פותרת אותו. על ידי זה שאת אומרת, טוב, פעם אחת לאכול מקדונלדס זה לא נורא, והיה יום הולדת ויצאנו למסעדה וחגגנו, זה בסדר, אבל... לא, אבל זה לא בסדר. בסדר. רגע, אני רוצה לחדד, כנראה לא הבהרתי מספיק טוב, אני רוצה לחדד שוב את ההבדל בין הפנמה להזדהות, דווקא דרך הדוגמה הזאת של האורח חיים בריא, כן או לא. נתת לי דוגמה זה. מה שחשוב לי שתבינו שבהפנמה, זה מה שרציתי שלשם זה ילך, בהפנמה אני הבנתי את המשמעות של שינוי העמדה. זה כבר לא תלוי בבן אדם שעומד מולי. זאת אומרת, אני שיניתי את העמדה, אני עכשיו מרגע זה מאמינה באורך חיים בריא. מחר בבוקר אני נפרדת מאותו בן זוג, אוקיי? אז בואו כרגע למה. נפרדתי מאותו בן זוג. ייתכן בהחלט שאני אמשיך לחיות באורך חיים בריא, כי זה כבר לא קשור אליו, כי אני הפנמתי את זה בשביל עצמי, אוקיי? זה בכלל, למה זה בריא ולמה זה כדאי לי, וזה נכון, אני עכשיו אומרת בסוגריים, בהמשך לאותה אמירה קודם עם המרד הנאורים, יכול להיות שתהיה לי תקופה שכל מה שצבוע בבן זוג הזה, אני לא אעשה כי אני כועסת עליו, כי אני לא יודעת מה. אבל בגדול, בתהליך של... אז זה הופך להיות תהליך של הזדהות, וזה מה ששאלתי אותך קודם, שאתה אומר בן זוג למה אתה מתכוון. כי בבן זוג יכול להיות גם הזדהות. אני אוהבת אותו, אני מעריכה אותו, ואני, מה שנקרא, הוא בוחר היום לאיזה סוג סרט אנחנו נלך. כי אני סומכת עליו, ואני מזדהה עם הבן אדם כבן אדם. וכל עוד אני איתו, אני אלך לראות סרטים של מדע בדיוני. לא אוהבת, לא זה, לא שם. וברגע ש...
תשתנה לי התפיסה עליו, אז אני גם אפסיק ללכת לסרטים של מדע בדיוני. זה הזדהות, יופי, אחד הבין. הבנ... עכשיו אני פונה לשאר הכיתה, לפני הדוגמה שלך, וראיתי גם שם עוד האצבע. חשוב לי שתבינו פה את ההבדל בין הזדהות לבין הפנמה. בהחלט יש דבר כזה. כאילו מה, איך אני... נגיד, אני לא יכול להגיד גם על האוכל בריא. נגיד, ברגע שנגיד אני מישהי, אז סתם אוכל בריא, ואז נגיד אם נשאר, נגיד נפרד ממנה, אז נשאר לי הפנמה. כי פה זה על פרשבות שלה. כן. והזדהות, כאילו, אני אומר, אוקיי, אני אוכל כאילו אוכל בריא, כי היא אוכלת. נכון. והתרצות זה מה? כי אני אוכל בריא, כי אם אני לא אוכל אוכל בריא, אז היא לא תסכים שאנחנו נצא. או כל דבר אחר שהיא תמנע ממני. או תיתן לי פרסים בתמורה לזה. אוקיי? התרצות זה לגמרי שכר ועונש. What's in it for me? מה יוצא לי מזה? זאת אומרת, לא הלכתי עד לשם, אבל בזוגיות גם יש התרצות לפעמים. מה יוצא לי מזה? אז אני עושה כי אני לא רוצה ש... מה שנקרא, אני לא רוצה לריב איתו. לא בא לי הכאב ראש הזה, לא בא לי שיחפרו לי. אני אומרת כן ושלום על ישראל. ואני יודעת שאני מרוויחה מזה שקט. זה התרצות. זה לגמרי לגמרי התרצות. התרצות והזדהות מובילים להרצות. התרצות, חבוי שם המילה לרצות. אני רוצה לרצות את האחר. יש שכר ועונש, יש משהו שאני יכולה להפסיד או להרוויח כתוצאה מזה שאני אשנה או לא אשנה את העמדה שלי. זה התרצות. והזדהות, אני מזדהה עם הבן אדם שעומד מולי ואני עושה כי אני מעריצה אותו, וכי מבחינתי הוא וואו כזה, אז בטח שאני אעשה. ובהפנמה זה כבר אני הבנתי את התהליך. נכון, אני מבינה למה, ושיניתי את העמדה כתוצאה מזה. עוד שאלה, דנה? נכון, נכון, נכון. רק בהפנמה, שוב, זה חבוי בתוך המילה, אני הפנמתי את הרציונל מאחורי אותו נושא או מאחורי אותו תהליך, ולכן אני אשנה עמדה. בסדר? כן. פעמים התרצות והזדהות מובילים להפנמה, לא? איך? למשל, אני מתחיל לעשות משהו ובגלל שיענישו אותי אם אני לא אעשה אותו, ואז אני מבין שזה טוב. אני מבין בראש שזה טוב. אני מתחיל להבין בראש שזה טוב, אז אני מפנים את זה. מעולה, מעולה, מעולה. זאת אומרת... וקודם כשאמרת, אנחנו לא חיים בתנאי מעבדה, חשבתי שלשם את מוליכה. תראו, אני עכשיו הצגתי לכם שלושה תהליכים, אבל בסופו של דבר, אם אני ארגון, ואני רוצה עכשיו ללמד את העובדים שלי איזושהי טכניקה חדשה של שירות לקוחות, ואני צריכה להחליט באיזה טכניקה לבחור, בהתרצות, בהזדהות, בהפנמה. סביר להניח... שאני אערב בין השלושה. אני גם אנקוט בשכר ועונש, אני גם אצור הזדהות דרך, אני מזכיר לכם שוב שדיברנו על זה בלמידה החברתית, על המנהלים שמהווים מודל לחיקוי, אם הם רוצים או לא רוצים, גם אם אנחנו לא מעריכים את המנהלים שלנו, עדיין אנחנו מסתכלים עליהם ואנחנו מצפים שהם יתנהגו, כמו שהם מצפים מאיתנו להתנהג. זה התנאי הבסיס, מה שנקרא. וגם חשוב לעשות הפנמה. עכשיו, כמובן שככל שאני מדברת על עובדים בדרג גבוה יותר, בכיר יותר, שמתעסקים בדברים יותר יצירתיים, יותר שדורשים ראש גדול, יותר שדורשים אחריות, אני אלך לתהליך של הפנמה. ככל שאני מתעסקת בתהליכים ובעובדים שעושים עבודה רובוטית פשוטה שחוזרת על עצמה, שעובדים הם תחלפיים, לא עושה זה, יבוא עובד אחר, אני אלך יותר לתהליכים של התרצות. אוקיי? וההזדהות זה איפשהו באמצע. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים עושים שילובים, הרבה פעמים אנחנו, אם אני צריכה לעשות מהלך מהיר, אני אתחיל מההתרצות, לא יודעת מה, אני אכריח את הילדים שלי לצחצח שיניים כל ערב, ולא, לא יודעת, אני אכעס, אני לא אתן להם מה זה. אני מה? בוא נגיד שאני לא יודעת. אני אתחיל מהתרצות, אני אמשיך דרך הזדהות שהם יראו שגם אני מקפידה על צחצוח שיניים, ואני במקביל אסביר להם על למה זה חשוב להגיין את הפה וכל התהליך של צחצוח השיניים.
זה עובד ביחד, אוקיי? והרבה פעמים, כמו שאתה אומר, באמת ההתרצות מובילה בסופו של דבר להפנמה, כי אני רואה שזה כיף לי ונעים לי ואין לי, ולא יודעת מה, ונעים לי בפה ואין לי ריח רע ואנשים לא בורחים ממני או לא יודעת מה, ואין לי חורים ולא כואבת לי השיניים, ואני פתאום מרחיקה את משך הביקור שלי מרופא השיניים, אז אני מפנימה דרך ההתרצות את החשיבות של הצחצוח שיניים. אנשים שעושים כושר מתוך התרצות, אוקיי. אוקיי. ואז גם אם יעזוב הבן זוג, יעזוב הבן מודל, יעזוב התהליך הענישה, כבר רזיתי כבר אני זה, אני נשארת בתוך זה כי כבר אימצתי אורח חיים חדש. זה כבר לא קשור למשקל ההתחלתי שאיתו התחלתי, אלא זה קשור לזה שעכשיו הפנמתי את האורח חיים בריא ולמה חשוב לחיות לפיו, וזהו, כבר אני לא צריכה אף גורם מעניש שיהיה בתוך התהליך. זה בקושר בעצם. דעת למעשה משלבת את כל אוקיי. שנגיד, מחשיב את התאים לא תעשי ככה, אז. אוקיי. וגם הזדהות שיש איזשהו מודל, שאת עושה אותו. שמאוד מאוד קריטי המודל של ההזדהות בעניין של הדת. כי הרבה מהשכר והעונש בנושא של הדת קשור להזדהות עם ההוא שלמעלה, ואם אני לא מאמינה בהוא שלמעלה, אז בכלל עוד ההתרצות לא תעבוד עליי. ואף. בדיוק, כן. תראו, בסופו של דבר, כשאני צריכה, ואני רגע לוקחת את זה בחזרה לארגון, כשאני ארגון ואני צריכה לגרום לעובדים שלי לשנות עמדה לגבי תוכן מסוים בתוך הארגון, שינוי ארגוני, הכנסת מוצר חדש, החלפת הנהלה, לא משנה מה, כל שינוי שאני עושה בתוך הארגון ואני צריכה שהעובדים שלי ישנו את העמדה, אני מדברת על מגוון של עובדים, עם אופי שונה, עם מאפיינים שונים, עם דרגת הבנה שונה, היררכיה שונה בארגון. חשוב להשתמש בשלושת התהליכים האלה כדי לקלוע לדעת הרוב. והכי חשוב, שתהיה הלימה בין השלושה, שתהיה התאמה. כי אם לא תהיה לי התאמה בין השלושה, אז אני יכולה למצוא את עצמי בבעיה. אוקיי? אני לא יכולה חלק להעניש וחלק לא, וחלק שתהיה התרצות ולא תהיה הזדהות. או ההזדהות תהיה למודל אחר ולא למודל של שאני מענישה או מתגמלת. ולכן חשוב שברגע שאני בוחרת איזשהו תהליך, לדאוג שתהיה התאמה, הלימה בין הדברים. כן. התרצות לא יכולה להביא לאנטי, נגיד את העובדים את כל העניין, כי את אומרת להם אם ככה ואם ככה, זה פעמי כאילו גם למקום שהוא שלילי. זה הדוגמה מקודם על על מה קורה בגיל 17 שמקבלים רישיון נהיגה, ואז פתאום אני עושה הפוך ממה שאני מכיר. זה לא אתה האישית, זה יצא מהפה שלך פשוט. זה היה דווקא לגיל 17, בכללי, כאילו שמעסיק אומר אם X, כאילו אם יוצא ככה, מקבלת ככה, ואם לא, אז לא. נכון, תראו. לא עדיף לעשות את ההפנמה, כי עדיף לא עדיף? לא עדיף, זה מה שאתה שואל? עדיף לא לעשות את ההפנמה. תראו. אתם עובדים? אתם אנשים עובדים? יש לכם זה עכשיו בסמסטר הזה כבר, הייתם, עבדתם. תחשבו על למה אתם עושים את העבודה שאתם עושים. רוצים כסף. מה זה? שנייה, זו הייתה התשובה הראשונה. רוצים כסף, מה זה? התרצות. רוצים כסף זה התרצות. אוקיי? אני עובד כדי לקבל את הכסף. והרבה פעמים בעבודות זוטרות, זמניות, עבודות סטודנטליות כאלה, שאני צריכה את הראש פנוי ללימודים, ואני בשעות הפנאי עובדת כדי לממן את המחיה שלי, אני לא בא לי עכשיו ראש גדול, ולא בא לי עכשיו ששוב, סליחה על המילה לא אקדמית, יחפרו לי ללמה כדאי לי לעשות ולבוא בזמן ולנקוט בטכניקת השיווק הזאת. ייתנו לי תסריט שיחה, אני אעשה לפי זה, אני רואה שזה עובד, יימו עליי בפרס ועונש, בתגמול או תגמול, ואני עושה את זה. עכשיו, אני לא אומרת שזה טוב. אני אומרת שזה יותר אפקטיבי וזה יותר מהיר בטווח הקצר. ותלוי בסוג העובדים, ותלוי מה אני מנסה להשיג ומה אני רוצה. בוודאי עובדים שאני רוצה שישארו לאורך זמן, ובגלל זה מתקשר לדוגמה שלך מקודם, כי גם אנחנו זוכרים את הארגון שסיפרת לנו כבר על החברה שאת עבדת בה, ועבד כמה שנים.
ולכן היה חשוב שמה שזה לא יהיה סתם פקידת קבלה, אלא להבין את התהליך ואת ה... ומה יוצא מזה ולמה חשוב לעבוד לפי מתודת העבודה הזאת בארגון. ולכן רצו ובנו על עובדת לאורך זמן, אז עבדו על הפנמה. אבל הרבה פעמים ההתרצות זה זבנג וגמרנו כזה, זה מהיר, שוב. יש לזה גובה מחיר, ולגמרי אתם צודקים שמה שקורה בדרך כלל, שברגע שהבוס מסובב את הגב ולא נמצא, לא עובדים. אוקיי, אני אבוא כל יום ב-8, אני אבוא כל יום ב-8, אבל עכשיו הבוס שלי בחוף השבוע, אז אולי לא. הזדהות. שוב, תלוי על איזה תפקיד בצבא אתה מדבר. זאת אומרת, הצבא מתחילה מהתרצות. נגיד קרבי זה מאוד... שוב, צריך לזכור שהצבא זה ארגון גדול, עם תפקידים במגוון מאוד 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 רחב. ולהגיד שהצבא נוקט בדרך אחידה עם כל החיילים שלו, זה לא יהיה לגמרי מדויק. כי יש חיילים שאני אהיה איתם בהתרצות כל השירות. יש כאלה שאתה צודק, הטירונות, כדי לקבוע כללים של מתי קמים ומתי הולכים לישון ואיך אני שומרת על הנשק ואיך אני מקפידה על לבוש ושמה את הטאג ושמה את הקומטה בזווית הנכונה, ואם לא, אני מקבלת על זה עונש. אני אתחיל בהתרצות כי אני רוצה ליישר קו, אבל ככל שאני הולכת לתפקיד שדורש ממני יותר השקעה, יותר אחריות, יותר נתינה, כנראה שאני אצטרך להתייחס גם למימדים הנוספים. אוקיי? ויש תפקידים בצבא שדווקא מתחילים מההפנמה ולא מתחילים מהתרצות. בכלל המודיעין הרבה, בקורסים שהם קדצים למיניהם. אני לא יכולה עכשיו, מישהו עושה קורס קדם צבאי, אני יכולה עכשיו להעניש אותו? הוא בא ומעצמו והוא לומד חצי שנה, נותן מזמנו, שבוע אחרי שבוע, באיזה תנאי פנימייה, מה, אני אעשה לו התרצות? אני חייבת ליצור אצלו הזדהות והפנמה. חייבת, חייבת, חייבת להתחיל מזה, ולא מזה. אוקיי? ברורים שלוש התהליכים האלה? כן, עוד שאלה. לא, ושתהיה אלימה. הכי חשוב זה שתהיה אלימה בין השלושה. שבין ההתרצות לבין ההזדהות לבין ההפנמה, שתהיה התאמה, שתהיה חפיפה. אני לא יכולה לנקוט התרצות מענישה ומתגמלת על התנהגות מסוימת, כשבמקביל אני דואגת להזדהות על מישהו שהוא מאחר באופן קבוע. אז איך יכול להיות שהוא העובד המצטיין שלי? אוקיי, אם תחשבו על העובדים המצטיינים שאתם מסתכלים עליהם ואומרים על מה הוא קיבל עובד מצטיין. הוא בכלל לא פועל לפי הכללים של הארגון. אז איך יכול להיות שתהיה לי הזדהות אליו, כשבהתרצות בכלל מלמדים אותי ערכים אחרים? ואם אני אחזור לדוגמה שאיתה אני פתחתי על הנושא של הנהיגה במהירות המותרת, ותגובתו של אחד מהמשתתפים כאן, כשאמרתי על הקורס לנהיגה מונעת, שמנסים לעשות לי הפנמה, אני לא אומרת שמות, שמנסים לעשות לי דרך הפנמה, שאני אבין את הנהיגה, את המשמעות של למה לנסוע במהירות מותרת, זה לא כל כך עובד. למה זה לא כל כך עובד? כי מה זה? של התרצ... של אתה חייב, ומכריחים, ותלוי מי המדריכים, ומה קורה שם, בתוך הקורסים האלה. אוקיי? וזה המשמעות, זאת אומרת, חשוב שתהיה התאמה בין השלושה. שאלות? אוקיי.
אני רוצה לעבור לשתי עמדות ספציפיות שקשורות לארגון. זאת אומרת, בדקות האחרונות דיברנו על עוד מודל של שינוי עמדות, כשדיברנו ונתנו דוגמאות כבר גם מהחיים, אבל גם מתוך ארגונים. וכרגע אני רוצה להציג שתי עמדות שעובדים מחזיקים כלפי ארגון. סביעות רצון, תכף נגדיר מה זה, ומחויבות. שחשוב מאוד לדעת ולהכיר אותם ולזהות אותם, שהרבה מאוד ארגונים עושים כל הזמן סקרים כדי לבדוק את מידת סביעות הרצון ואת מידת המחויבות של העובדים לארגון, מתוך התפיסה שעמדה מנבט התנהגות. זאת אומרת, אנחנו נציג מה זה סביעות רצון, אנחנו נציג מה זה מחויבות, ועל כל אחד מהם נגיד על איזה התנהגות זה משפיע. למה חשוב לי לעשות סקר סביעות רצון של העובדים שלי, וברגע שעשיתי סקר סביעות רצון, על איזה התנהגויות סביר להניח שזה מנבא לי. גם לדעת מה לשמר ומה לשמר. בדיוק. אז מה זה סביעות רצון, או מהי סביעות רצון? סביעות רצון, העמדה של סביעות רצון מתייחסת לרגשות החיוביים או השליליים שיש לבן אדם כלפי גורמים שונים במקום עבודתו. עד כמה אני סבר, כשאני אומר עד כמה אני סבר רצון ממקום העבודה שלי, עד כמה אני מסופק ממקום העבודה שלי, בעצם אני חושב על כל מיני גורמים שונים שיש לי בתוך מקום העבודה, עד כמה אני באדם נגדם, עד כמה אני אוהב לא אוהב, וכתוצאה מזה נקבעת רמת סביעות הרצון שלי, אם היא גבוהה או נמוכה. זאת אומרת שהעמדה של סביעות רצון מתייחסת בעיקר לאיזה משלושת המרכיבים של העמדה? רגע, אתם לא עונים לי ממקום נכון? לא, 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 לא שאלתי על איזה תהליך שכנוע. אוקיי, שוב. יפה מאוד. אתם זוכרים, בוודאי כי חזרתם על זה לפני השיעור, לעמדה מורכבת משלושה חלקים. יש לה מרכיב רגשי, קוגנטיבי והתנהגותי. אוקיי? אני מזכיר לכם את הדוגמה הבנאלית משבוע שעבר. אני אוהבת שוקולד, אני חושבת ששוקולד מעורר, אני אוכלת שוקולד. עמדתי חיובית כלפי שוקולד. כל אלה ביחד יוצרים את העמדה שלי לשוקולד. אז העמדה... מה? או, זה דיברנו על זה ארוכות בשבוע שעבר. אני רק אגיד שהעמדה חזקה ככל שיש יותר הלימה בין השלושה האלה, ככל שיש התאמה בין השלושה. סביעות רצון, העמדה של סביעות רצון, איזה משלושת המרכיבים היא מדגישה? הרגשי, אוקיי? זאת אומרת, עד כמה יש לי רגשות חיובים או שלילים כלפי גורמים במקום העבודה, מדגיש בעיקר את הגורם הרגשי. כשבן אדם אומר שהוא שבע רצון ממקום העבודה שלו, איזה גורמים מתייחסים אליהם? רגע, שכר, אנשים, זה למעשה גורמים שמשפיעים על סביעות הרצון. מה זה אומר סביבה? סביבת עבודה? תנאי עבודה. מה עוד? אווירה. מה עוד משפיע? כשאני אומרת, יש פה אנשים שמרגישים סיפוק ממקום העבודה שלהם, שמרגישים סביעות רצון ממקום העבודה שלהם, יש כאלה שלא. גם אלה שכן וגם אלה שלא. תחשבו על זה כרגע כשאתם אומרים כן או לא. למה? כשאתה אומר אני שבע רצון ממקום העבודה שלי, למה? היחס. יחס של מי? זאת אומרת, העבודה עצמה, עד עכשיו אף אחד... יש גם
העבודה עצמה. זאת אומרת, האם אני אוהב את מה שאני עושה? מעמד, למה אתה מתכוון במעמד? מה, סטטוס? עצם זה שאני מנהל, זה גורם לי לתחושת סיפוק. אוקיי. מה? הגשמה עצמית? אני מרגיש שמה שאני עושה בעבודה גורם לי להגשמה עצמית, ולכן אני חש שסיפוק במקום עבודה. עוד? שימו לב כמה גורמים. זאת אומרת, כשאני מתייחסת אל מקום העבודה, ואני אומרת, אני מסופקת ממקום העבודה, או אני לא מסופקת ממקום העבודה, אני מסתכלת על השכר, על האנשים שעובדים איתי, על המנהלים שלי, על העמיתים שלי, על האווירה של, של, בתוך הארגון. אם אני אוהבת את מה שאני עושה, אם אני מרגישה הגשמה עצמית, מה המעמד שלי, מה היחס, סביבת העבודה ותנאי העבודה. אני יכולה להגיד לכם שעל תנאי העבודה מסתבר שהם משפיעים על סביעות הרצון שלנו רק כשהם מאוד חריגים לחיוב או לשלילה. זאת אומרת, כל עוד תנאי העבודה שלי הם סבירים, מבחינת החופשות, לא יודעת מה, הפסקות, כיסא, כל הדברים שקשורים לסביבה הפיזית והפינוקים שנותנים לי במקום העבודה. כל עוד זה מאוד סטנדרטי, זה אפילו לא נכנס לנו לתוך התודעה מבחינת מחשבה על סביעות רצון כן או לא. ברגע שזה חריג לטוב או חריג לרע, מיד אני יכול להשפיע ולשנות את מידת סביעות הרצון שלי. אוקיי? אז כל אלה ביחד יוצרים את תחושת סביעות הרצון, כשבעצם אם אני ארגון ואני רוצה עכשיו לדאוג לסביעות רצון של העובדים שלי, תראו לכמה גורמים אני צריכה להתייחס, ולכן זה גם מאוד נכון מה שאתה אמרת קודם, שחלק מהסקרים זה לגלות על מה אני שבע רצון, אבל על מה אני לא שבע רצון. כי אם זה לאחד מהגורמים האלה, יכול להיות שזה משהו שאפשר לשפר, לטפל ולתקן, ולכן חשוב לזהות את זה. עוד חשוב לי להגיד, כשאנחנו עושים סקרים של סביעות רצון, ויש המון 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 סקרים של סביעות רצון, אנחנו עוד מעט נציג כמה נתונים כאלה. כשאנחנו בודקים סביעות רצון, אנחנו מתייחסים, כל אחד מכם עכשיו ששאלתי אותו, אתה שבע רצון או לא שבע רצון במקום העבודה, התשובה שלכם הייתה איך, כן או לא, נכון, לגמרי חד משמעית, אבל איך הגעתם לתשובה הזאת? חשבתם על הדברים האלה ביחס למה שאתם ציפיתם שמקום העבודה ייתן לכם. זאת אומרת, יש פה משפט, איזה פער בין מצוי לרצוי. נכון, נכון. סביעות רצון זה משהו לגמרי לגמרי סובייקטיבי. ולכן, כל המנהלים שאומרים, אני במקומך הייתי שותק, או אני במקומך לא הייתי מתלונן, או אני, כשהייתי בתפקיד שלך, אני הייתי מאוד מרוצה, מה אתה בכלל, על מה אתה מתלונן, ממה אתה לא מסופק, זה בכלל אין פה מקום לזה, כי הסביעות רצון זה משהו מאוד מאוד סובייקטיבי, וחשוב חשוב לאתר את זה. יחד עם זאת, חשוב עוד יותר לשים את הדגש, שכשאני אומר שאני מסופק או לא מסופק במקום העבודה, אני מתייחס לפער בין הרצוי למצוי. זאת אומרת, כשאני התקבלתי למקום עבודה, אני ציפיתי לקבל XYZ. איך אני ציפיתי לקבל XYZ במקום העבודה? כשהגעתי למקום העבודה, ציפיתי מבחינת השכר, מהאנשים, מהסביבה, מהתנאים, מהאווירה, מהעבודה עצמה, הסטטוס שלי, הגשמה עצמית, כל הדברים האלה, איך נוצרה לי התמונה הזאת? מאיפה נוצרה הציפייה הזאת? או ניסיון העבר. או איך שאני רואה את עצמי בשוק העבודה. מה שמגיע לי. מאיפה יש לי תמונה על חבר שעבד במקום עבודה, הניסיון שלי. ומה עם רעיון הקבלה ומה שהמנהלים הבטיחו לי שיהיה במקום בתהליך קבלה? זאת אומרת, איפה מי שמחפש מעמד וסטטוס, והבטיחו לי שאני אהיה אחראי תקשורת, ובסופו של דבר אני מגלה שאני מרכזנית, ואני רק זו שמעבירה שיחות מפה לשם, אבל אמרו לי שאני מנהלת התקשורת של הארגון. אוקיי? זאת אומרת, יש הרבה מאוד ארגונים שיש בהם עשרות מנהלים ועובד אחד. אוקיי? זאת אומרת, הקטע של הסטטוס הוא מאוד מאוד משמעותי.
תחושת הסיפוק, תחושת צביעות הרצון, נוצרת על בסיס איזשהו פער רצוי מצוי, על איזושהי תמונה שיש לי לגבי התפקיד ולגבי הארגון. את התמונה הזאת אני מקבלת על בסיס הניסיון שלי, על בסיס הידע שלי, על בסיס מה שאני מכירה על עצמי, על בסיס העבודה, על בסיס מה שהבטיחו לי כשנכנסתי לארגון, על בסיס מה ששמעתי מאחרים, ולא על בסיס מה שאני מפנטזת שיקרה. כי ככל שאני יותר שנים בשוק העבודה, אני מקבלת תמונה יותר מדויקת על מקום העבודה, יותר ברורה. ויש הבדל, זאת אומרת, חשוב לי לרגע לחדד את ההבדל, והרבה פעמים חלק מהכותרה שאנחנו שומעים אצל אנשים שהם לא מרוצים ממקום העבודה, נובע לא מהפער רצוי מצוי, הם כן מסופקים במקום העבודה. וכשהם מעלים את השאלונים האלה, זה יוצא שסביעות הרצון היא גבוהה, אבל בשיחות סלון שבסוף שבוע שומעים אותם מקטרים. כי למה מקטרים? כי יכול להיות ששם ההשוואה למה אני חלמתי שאני אעשה כשאני אהיה גדולה. זאת אומרת, אם כשהייתי בת חמש, חלמתי שכשאני אהיה גדולה אני אהיה רקדנית בלט מאוד מאוד מפורסמת וידועה, וכל חיי רקדתי, וככל שחלפו השנים, איכשהו לא נעשיתי רקדנית בלט מפורסמת, והיום אני רק מרצה. אז שביעות הרצון שלי מהעבודה אמורה להיות לפי הפנטזיה והמציאות בחוסר התאמה נמוכה. יחד עם זאת, אתם כבר מכירים אותי שבוע עשירי, נראה שאני לא שביעת רצון במקום העבודה שלי, אני מאוד אוהבת את העבודה שלי, שזה, מה שאתה אומר עכשיו זה גם מאוד נכון עליי, ואנחנו שאחר כך נגיע לתוצאות של שביעות רצון, אנשים שהם שבעי רצון מהעבודה, זה משהו שאי אפשר לטעות בו ואי אפשר לפספס אותו, רואים אותו. אין פה איזשהו make believe כזה. את האנרגיות, האנרגיות הן אחרות. עכשיו, השביעות רצון, השביעות רצון שוב, לכן חשוב מאוד להדגיש פה את הפער רצוי מצוי. כשאני מדברת על שביעות רצון ממקום העבודה, כשאני שואלת כל אחד מכם עד כמה שבע רצון ממקום העבודה, הוא עושה לעצמו בראש מהר את הרשימה הזאת של הגורמים השונים, שחלקם חשובים לו יותר, חלקם חשובים לו יותר פחות, והוא מסתכל על החבילה השלמה, על הסך הכל, וההחלטה, כן שבע רצון, לא שבע רצון, נובעת ממה שאני ציפיתי שיהיה למה שבפועל, ולא מה שאני ציפיתי וחלמתי בגיל שלוש לעשות כשאני אהיה גדולה. אתם יודעים מה החלומות של כולם שהם היו בני שלוש לעשות שהם יהיו גדולים? בנים כבנות. מה זה? לא. אחד המקצועות הכי הכי פופולריים בקרב ילדים בני שלוש. קבאי, כן. אסטרונאוט, ילד בן שלוש עוד לא יודע מה זה אסטרונאוט כל כך. עוד לא, זה קבאי, שוטר, והמקצוע הכי הכי שווק. לא. נהג אוטובוס. מנקה, זה מפנה זבל. בטח, מה? אני אחזיר אתכם אחורה בזמן, אין תופעה יותר מלהיבה של ילדים קטנים להסתכל על התופעה הזאת שמגיעה המסעית הגדולה עם אנשים שתלויים בה מאחורה של הרכב והם יורדים והם מעמיסים את הפחים האלה וזה עולה וזה נעלם וזה חוזר ריק. זה עושה, זה משהו שהוא... זה, להיות קופאי בסופר זה גם משהו שהרבה מאוד ילדים מפנטזים עליו. עכשיו תחשבו אם היינו נשארים בזה. כי עוד אין מספיק מידע, זה בדיוק, ואני מסתכלת על השוטר ועל הקבאי. הבת הקטנה שלי מספרת שאחד החברים שלה, גם אבא שלו וגם אמא שלו שוטרים, שניהם שוטרים. ומה ההורים שלה? אחת מרצה, שני רופא. באמת. הם שוטרים. זה מקצוע, מה אנחנו יכולים להביא לה, לתת לה. אז בחזרה לפה, שאנחנו מדברים על שביעות רצון, שוב, בסופו של דבר, רובנו שבעי רצון ממקום העבודה, כי אנחנו לא חוזרים למה שחלמתי שהייתי בת ארבע, אנחנו נמצאים בכאן ועכשיו, אנחנו עושים, אנחנו... גיל 11. חלם. עוד לא מאוחר. עד שאתה עובד.
אז חשוב מאוד, שוב, לשים לב שהתחושת סיפוק, אי-סיפוק, באה ממקום של פער רצוי-מצוי, שהיא תמונה יחסית ריאלית, תכף אנחנו נדבר על הבדלים בין קבוצות שונות ואוכלוסיות שונות, אבל זו תמונה יחסית ריאלית שיש לי על המציאות, מבחינת מה מצופה שאני אקבל ומה שקורה בפועל. בוודאי. לפי דעתי, אנשים שנגיד לא מסופקים או לא מרוצים, גם במקום העבודה אחר זה ימשיך להיות ככה, כי תמיד יהיה להם את הפער הזה. הם אף פעם לא... הם עושים רק רע להשתתם את זה. יש את הפנטזיה שלהם לא יכולה... כי זה לאו דווקא במקום הספציפי שהם נמצאים בו. אתה אומר שיש אנשים שבילד אין באופי שלהם, הם יותר... הם מוטים להיות חסרי סביות רצון, זה נכון. דרך אגב, יש כזה מדד, יש מחקר כזה שמראה שיש אנשים שיש להם נטייה כזאת להיות יותר עם חוסר סביות רצון. לגבי כל דבר, אגב, לא. לגבי כל דבר, בהחלט. אבל מה שחשוב להגיד, שחשוב לחקור את הנושא של חוסר סביות רצון, כי נשאלת מה השאלה, מה קורה ברגע שעובד אינו שבע רצון ממקום העבודה שלו? זאת אומרת, קודם שאלתי פה מי עובד, מי שבע רצון ממקום העבודה, חלק הרימו ידיים, מי לא שבע רצון, חלק אחר הרים ידיים, והשאלה אם כל אלה שלא שבע רצון ממקום העבודה, אולי הם לא עובדים. הפסיקו לעבוד במקום העבודה והלכו לחפש מקום עבודה אחר, או שממשיכים לעבוד במקום העבודה שלהם. כן, אני רואה עם הראשים שאתם עושים. זאת אומרת, שחוסר סביות רצון במקום עבודה, חוסר סביות רצון במקום עבודה זה משהו שחייבים לחקור, זה גם אתה התייחסת על זה קודם, לא רק בגלל לאתר, לשמר את הדברים האלה, אלא לאתר בתוך העובדים שלי את אלה שלא מסופקים במקום העבודה, אלה שיש להם בעיה בחוסר סביות רצון במקום העבודה, ולראות אם יש משהו נקודתי שאני יכולה לטפל בהם, כי זה מתייחס לאווירה הארגונית, למה שיקרה אחר כך בארגון, ושאנשים יסתובבו עם פרצוף כזה כל היום של חוסר סיפוק במקום העבודה, וחלק נציג חלק מהתגובות, זה יכול לעשות בעיה אחרת לארגון. כן. מה האינטרס כעיקרון לשמר עובד של לא שבע רצון? זאת אומרת, יכול להיות ש... כן, יכול להיות שהוא עובד טוב, או שיכול להיות שאתה, יש לך איזשהו... זאת אומרת, את למעשה שואלת, עובד שבע רצון, סביר להניח שהוא טוב לארגון ולכן צריך לשמר אותו, ועובד שהוא לא שבע רצון במקום עבודה, צריך שהוא לא יישאר בארגון. כי לתפיסתך זה מיד פוגע בביצועים שלו. אבל נשאלת השאלה, מה גרם לחוסר סביעות רצון? אני רוצה רגע להציג לכם את המודל הזה, שמציג ארבע תגובות אפשריות של חוסר סביעות רצון, וחלקם הן תגובות הרסניות לארגון, בדיוק כמו שאמרת, הן עושות נזק לארגון, ולכן כשאני מאתרת את זה, אני צריכה לעשות משהו כדי שהעובד לא יישאר במצב הזה. מצד שני, יש מצבים של חוסר סביעות רצון, שהתגובה היא לאו דווקא הרסנית לארגון, אלא היא תורמת לארגון, ואני צריכה לאתר את זה. אני רוצה להציג את המודל, תסתכלו רגע על הלוח, יש לי פה שני צירים, ציר אחד שנע מהרסני לבונה, שזה תגובה הרסנית עבור הארגון או בונה תורמת לארגון. הציר השני של אקטיב פאסיב זה תגובה מצד העובד, האם התגובה של העובד אקטיבית או פסיבית. זאת אומרת, האם זה משהו שהוא עושה בצורה אקטיבית או שהוא פסיבי בתגובה שלו. אני רוצה להתחיל מהרביע השמאלי העליון. הרביע השמאלי העליון תייחס לתגובה אקטיבית והרסנית לארגון. זו תגובה שבה העובד עושה מעשה, הוא אקטיבי, והתגובה הזאת שהוא עושה הורסת. היא לא תורמת לארגון. התגובה הזאת נקראת אקזיט, ולא אקזיט שעושים ועוזבים ומרוויחים כסף, אלא אקזיט של יציאה מהארגון. זאת אומרת, אני לא מרוצה מהארגון, אני לא שבע רצון ממקום עבודה, ואני עוזב את מקום העבודה. למה זו תגובה
שהיא לא טובה לארגון, כי זה עומד בניגוד הפוך למה שכרגע את אמרת. נכון? למה התגובה הזאת? אוקיי. ברגע שאני לא שבעה מרצון במקום העבודה, אגרסיבית, אוקיי? אוקיי, נכון. זאת אומרת, התגובה היא הרסנית מכיוון שברגע שאני עכשיו עזבתי מקום עבודה, כשאני לא שבעה רצון במקום העבודה, ולא גילו את זה, ולא טיפלו בזה, ולא זיהו את זה, בן אדם עכשיו יצא ומתחיל ללכלך על הארגון ומשמיץ אותו. עכשיו, אנחנו עולם קטן, וגם היכולת שלנו להפיץ תגובות בעולם האינטרנטי וברשתות החברתיות הוא באנטר אחד או קליק אחד או אגרי אחד. ותוך שנייה, לך תוכיח שהיית כזה או לא היית כזה, כבר דעה שלילית הופצה על הארגון, וזה משהו שחייבים להכיר וחייבים לדעת וחייבים לטפל בזה מראש, כי חוות דעת שלילית עושה המון המון נזק. ובהחלט יש לנו גם בעיה שאנחנו אלופים בחוות דעת שליליות, כמה מכם כל פעם שיוצאים מחנות או משירות ומאוד מאוד מרוצים, מיד מפיצים את הרשתות החברתיות בוואו, איזה מוכרת מדהימה שירתה אותי כרגע בחנות. אבל זה יכול לקרות גם אם יתרו מישהו. גם, נכון, נכון. זאת אומרת, אין ספק, זה לא הנושא של הקורס הזה, אבל בהחלט לומדים בקורס המשך במשאבי אנוש, גם תהליך פיטורים, יש לו קריטריונים ויש לו דרך לעשות את זה, גם עבור המתפטרים וגם עבור הנשארים בארגון, שרואים את התהליך הזה ועדים לתהליך הזה. ולכן, בוודאי, זאת אומרת, גם אם מישהו אינו שבע רצון ממקום העבודה, חשוב לתאר, לגלות ממה הוא לא שבע רצון, יכול להיות שהוא לא היה שבע רצון, כי לא יודעת מה, כי הכיסא לא היה לו נוח, או כי השמש סנברה אותו כל היום, לא יודעת מה, יש כל מיני סיבות שהן לא, שהן ברות טיפול, אבל אני לא זיהיתי את זה. אז הפסדתי עכשיו עובד טוב, בגלל כיסא. או הפסדתי עובד טוב, ועכשיו, וזה מה שאת אמרת, אני צריכה לעשות הדרכה מחדש, ואני צריכה לעשות הכשרה מחדש. נעשה לכאור בתפקיד, אני מפסידה על זה, תשמעו, תהליך של גיוס עובד הוא תהליך מאוד מאוד ארוך. גיוס, מיון, הכשרה, עד שעובד עושה את התפקיד שלו, לוקח הרבה זמן שהוא עושה אותו בצורה שהארגון מרוצה ממנו. ועכשיו, אחרי שהשקעתי בו כל כך הרבה, הוא קם והולך, זה בהחלט פוגע בארגון, כי עכשיו אני גם צריך להתחיל את כל התהליך מחדש. ויכול להיות שחוסר שביעות הרצון נובעת ממשהו יחסית שאפשר לטפל בו, ואני לא יודעת. אז זה גם עולה כסף לארגון, זה גם יוצר דימוי שלילי, גם יש לי עכשיו שהוא מישהו שהולך בעולם ומדבר שלילי על הארגון, גם יש פה הפסד של זמן של הכשרה של עובד חדש, ולכן זה בעייתי. נכון. זה עבורו. אוקיי. אבל אנחנו כרגע מסתכלים מהעיניים של הארגון, כי זה הרסני לארגון. אוקיי? עכשיו, אני עוברת לכאן, לרביע הימני העליון. זו תגובה מאוד רצויה לארגון. לכאן אנחנו שואפים את כל אלה, להביא אותם לכאן, להביא אותם לבויס. הבויס אומר שזו תגובה שהיא אקטיבית. שוב, העובד עושה משהו, והיא בונה, היא תורמת לארגון. בוויס זה מצב שבו העובד משמיע את כולו. אני לא מסופק ממקום העבודה, ואני הולך למנהלים שלי, ואני אומר להם, אני לא מסופק כי העמיתים שלי כל היום מתעללים בי. כי, שנייה, השכר הוא בעייתי, ואני מאוד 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 אוהב את העבודה שלי, מישהו פה קודם אמרה את זה, אני מאוד מאוד אוהבת את העבודה שלי, והשכר הוא נמוך, אז כל ראשון לחודש, העשירי לחודש, כשאני נכנס למשכורת, אני שלושה ימים בדיכאון. אז אם אני אגיד את זה, ואני אטפל בזה, ואני אדע לזהות את זה, אז שביעות הרצון תעלה. זה מהצד של העובד או מהצד של המנהל? של הארגון. אנחנו כרגע, שוב, אתם עכשיו, איך קודם פה מישהו אמר, אתם לומדים מנהל עסקים, כולכם רוצים להיות מנהלים, נכון? אז אתם עכשיו חובשים את המשקפיים של המנהלים, של הארגון. אנחנו נמצאים בנושא של עמדות, אנחנו נמצאים בנושא של עמדה שקוראים לה שביעות רצון, שחשוב לי שהעובדים יהיו שבעי רצון, כי הארגון מרוויח מזה.
אוקיי? זאת אומרת, אתם תשמעו אותי, אני אומרת את זה הרבה פעמים בסמסטר הבא, שהארגון, הוא לא עובד לשם שמיים, הוא עובד בשביל שורה תחתונה, והוא לא בא לעשות פן לעובדים וכיף לעובדים, ועכשיו אנחנו ארגון חברה סוציאלית שדואגת לכולם. אני עושה דברים רק בשביל השורה התחתונה. סליחה שאני אומרת את זה בצורה כזאת קיצונית, ואני אהיה מתחשבת ואני אדאג באמת לפופים ומוזיקה וסביבת עבודה תומכת, אם אני אראה שזה נותן משהו לארגון. אז כרגע, כשאנחנו מדברים בונה הורס, אנחנו מדברים על בונה הורס מהעיניים של הארגון. אז שוב, התגובה הזאת, זו תגובה שהיא רצויה לארגון. זו התגובה שהארגון רוצה להוביל לשם את העובדים. אני לא שבע רצון ממקום העבודה, אני רוצה לדעת למה. אני רוצה לשמוע את העובד אומר את זה. למה זה טוב לארגון? לתקן? כי יש לי אפשרות לתקן את זה. כי אני יכולה פה למנוע את המצב של האקזיט. למנוע את המצב שבו עובדים טובים יעזבו את הארגון. תראו, הכי קשה לשמור עובדים לא טוב, עובדים, הכי קשה לשמור עובדים טובים. אוקיי? עובדים לא טובים, אין לי שום אינטרס שישארו. וזה עונה לשאלתך מקודם. עובד שהוא לא טוב, אז הוא לא טוב, אז אני לא צריכה להתאמץ בשבילו, אבל עובד שהוא טוב, אני אעשה הכל כדי לשמר אותו. ואם הוא לא שבע רצון, כי הסביבה היא בעייתית, וזה משהו שאני יכולה לטפל בזה, אז אני אעשה את זה, כי אני לא רוצה להפסיד עובד טוב. אני אומרת שהמטרה של כל של כל המודל הזה זה להגיע לשם. יחד עם זאת, אני אומרת שזה אחד המקומות שהכי קשה להגיע אליו. כי אני שוב מחזירה אתכם לאותו שאלון אנונימי שאתם ממלאים על סביבות הרצון שלכם במקום העבודה. כמה אפשר לשלוט בזה שהעובדים ימלאו את זה בכנות? עד כמה אפשר לשלוט בזה שאני באמת עכשיו יושב עם הבוס שלי ואני אגיד לו, תשמע, אני לא מרוצה, לא ממך, אוקיי? כי אני לא מרוצה מהמנהל השני. ועד כמה אני אהיה רגוע שאני לא אמצא את עצמי מחר מחוץ לעבודה. או שזה ילך ויסופר להו, וזה יועבר לשם. זאת אומרת שזה חייב להיות אנונימי, נכון, תראו. ואז? כי מה? אומרים לכם שזה אנונימי ובפועל זה... כן, אבל זה שלח מהמייל של אנונימי הסתם. שלח מהמייל מהאחרונים במייל. אז כאילו מכירים אותנו, אנחנו עושים את העבודה מולנו במייל. אוקיי. כאילו מספר עובד והכל. ואחר כך כאילו אנשים מפקים. אז אף אחד עושה את זה. או שעושה אותו בצורה מוטט. כן. ואז התוצאות שמתגלות הן לא לגמרי מדויקות. תראו, תראה, אתה שבע רצון במקום העבודה שלך, וזה יפה לראות את השאלות שאתה שואל כרגע, כי אתה נמצא במקום שטוב לך במקום העבודה, ואתה לא מצליח להבין מהמקום שאתה נמצא את מה שאחרים פה אומרים, כי כאילו למה לשקר, ולמה לא לסמוך על הארגון, ולמה מה האינטרס של הארגון, ולמה ולמה. לא הבנתי. אוקיי. תראו, כי אנחנו נמצאים, בארגונים עתירי אנשים, וברגע שאני בארגונים עתירי אנשים, הם אנשים עם מוטיבציה ומצב רוח, ואת זה אני אוהבת ואת זה אני לא אוהבת, ואנחנו לא רובוטים, אנחנו לא עובדים בצורה כזאת עיוורת. המטרה היא להגיע לכאן, וכדי שיקרה הוויס, אני צריכה לעשות הכל כדי שהתרבות הארגונית תהיה מאפשרת ותתפס כתומכת ותתפס ככזאת שהסקרים אנונימיים הם באמת אנונימיים ולא בכאילו ולא על יד ולא כמו. הרבה פעמים הם באמת אנונימיים והעובדים מחליטים שהם לא אנונימיים כי הם לא סומכים על האנשים ואז הם עונים דברים אחרים. בהחלט זאת המטרה של הארגונים. המטרה היא כן לעשות שזה יהיה אנונימי, כדי לקבל כמה שיותר מידע, כדי שאני אסוף את הוויס, את כל הקולות האלה, ואני אעשה דברים שיתרמו לארגון. אבל אני לא יכולה לעשות את זה אם דקה אחרי שמישהו ישמיע את הוויס שלו, הלכתי ועשיתי עם זה מעשה, וכולם ראו וכולם שמעו, או שהלכתי לאותו בן אדם שהתלוננו עליו, או whatsoever, לא משנה מה היה פה הגורם של החוסר סביבות רצון. ולכן, זה האתגר של ארגונים, ואתה צודק ב-100%, צריך לעשות הכל
כדי שזה יצא, וכדי שזה יצא, וכדי שזה יצליח, אני צריכה ליצור בתוך הסביבה של הארגון, סביבה שהיא ככל הניתן אובייקטיבית, אמינה, שעובדים ישמחו על אלה שמעבירים את הסקרים, שיתנו את התמונה המלאה ולא יעשו עם זה שימוש לרעת העובד. ניגלקט, אני עוברת לכאן. ניגלקט זה מצב שהוא גם הרסני וגם פסיבי. זה מצב שאני לא שבע רצון ממקום העבודה. אני לא עושה עם זה כלום בדיוק. אני לא אומרת את זה. אני לא משמיעה את זה. סובל, אבל לא סובל בשקט. סובל בשקט, לא מתלונן, אבל קודם אתה אמרת על האנרגיה והחיוניות של אנשים שבעי רצון, אז אנשים שהם לא שבעי רצון, הם עובדים הרבה יותר לאט, עושים את העבודה וזהו, לא משקיעים. עכשיו ניסית, יצא לכם לעבוד פעם ליד מישהו כזה? זה מה זה מדבק? יותר מכל וירוס עכשיו שמסתובב פה בחורף. מסתבר שזה מצובע את האווירה הארגונית, והוא לא מקטר בכל רם, הוא עדיין עושה את העבודה, וככל שארגון יותר גדול, זה הרבה פעמים נסתר, וההנהלה לא מגלה את זה, ולא מגלה שיש איזשהו תפוח רקוב אצלה עכשיו שזה, וזה לגמרי משפיע על המצב רוח. אני מבינה לפי החיוכים שאתם מכירים את הסיטואציות, אני מקווה שזה לא אתם. שיש לכם את המישהו הזה בתוך הארגון שהוא הקוטר הקבוע. וזה... ועושה את העבודה, וזה מצב שהוא גרוע. כי אתה בזמן שהוא לא עשה כלום, כבר עשית... נכון, זה משפיע על האווירה הארגונית, על התרבות הארגונית, על ההתנהלות הארגונית, זה מדביק את האחרים בהתנהלות הזאת, זה יוצר תחושה של חוסר הוגנות, והארגון בעצם לא מזה שיש לו מישהו כזה שגם נותן פחות תמורה כרגע, גם יוצר אווירה שלילית. חייבים לא להשאיר את האנשים במצב הזה. לאתר אותם לכיוון ה-voice, שישמיעו את ה-voice שלהם. אוקיי? זאת אומרת, כי יכול להיות בארגון של מה שהיא תיארה קודם עם הסידור משמרות וזה, יכול להיות שבסופו של דבר כבר אנשים לא מתלוננים, כי כאילו בשביל מה, אין בשביל זה. ואז זה מצג שווא, כי הכל נראה אידיאלי ונפלא. יופי, מה אידיאלי ונפלא? אף אחד לא מעז לפתוח את הפה שלו. הרביע האחרון של נאמנות, זה מצב שהוא פסיבי ובונה. זה מצב שאני לא שבע רצון ממקום עבודה, אבל בצורה זמנית, באופן זמני, אני מבין שמשהו קרה עכשיו. קראו לעובדים של הארגון ואמרו, תשמעו, יש עכשיו מיתון ברבעון הקרוב, אני מבקש מכולם לתת פרס, לתת את המקסימום מעצמם, לא תהיה העלאה בשכר, תעבדו בשיא הכוח, ובסוף הרבעון הדברים יחזרו לעצמם, אוקיי? זה כבר אתה מסביר למה, איך הלויאלטי הופך להיות או לזה או לזה. כי הבעיה זה טוב לארגון, כל עוד באמת זה עומד בהלימה עם כל מה שקורה בארגון, בהתאמה עם כל חלקי הארגון, ולא שאחרי שאמרתי את זה, אז הבוס לוקח דיבידנדים, זה מה שנאמר פה. או אמרו לי שזה רבעון, אבל זה כבר שנתיים הרבעון הזה, כן? וזה לא קורה ולא משתנה. ואז צריך לשים לב לזה גם, כי בן אדם לא יהיה נאמן בתת תנאים האלה לאורך זמן. זאת אומרת, אם אני לא מסופק מחלק מהגורמים האלה, ואני מודע לזה, וגם הארגון מודע לזה, אבל מבטיחים לי משהו בתמורה, ולאורך זמן זה לא מחזיק מעמד, כנראה שזה יוביל לאיזשהו מקומות שהם לא טובים לארגון. זה לא יישאר שם, וזה בדרך כלל גם לא ילך לבויס, כי ישר יצא פה המרמור, וזה ילך לכאן ולכאן. ולכן חשוב לראות, לעמוד בתנאים של הסיטואציה הזאת. אם אמרתי שאני נמצאת עכשיו בתקופה כזאת, אז חשוב לראות איך אני באמת... נגמרת. איך נגמרת התקופה הזאת, ואיך אני יוצאת מהתקופה הזאת. אוקיי? ברור? ברור המודל? דיברנו על, לפני הפסקה, על העמדה של שביעות רצון, ולפני שאני ממשיכה ומציגה את ההתנהגויות שבעצם העמדה הזאת מנבט, ולארגון חשוב לדעת ולהכיר. אמרתי שנעשים המון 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 סקרים של שביעות רצון בארץ, בעולם. יש המון נתונים לאורך השנים סביב הנושא הזה של עד כמה אנשים שבעי רצון ממקום עבודתם, ומה משפיע על זה, ומה מרכיב את שביעות הרצון של העובדים.
ואני רוצה, סתם ככה בשביל לסבר את האוזן, להציג לכם כמה אוכלוסיות שעשו ביניהם השוואה, לראות איזה אוכלוסייה יותר שבעת רצון או פחות שבעת רצון ממקום העבודה שלה. כשאתם נחשוב עכשיו על התשובה, כל מה שתראו לנגד עיניכם, את תורת הערך של לוק, הפער רצוי מצוי. זאת אומרת, כשאני מרגישה שבעת רצון או אי שביעות רצון כלפי מקום העבודה, אני חושבת לנגד עיניי, פער רצוי מצוי. מבין קבוצת האקדמיים, לא אקדמיים, מי נראה לכם יותר שבע רצון ממקום העבודה שלו? אקדמיים, לא אקדמיים, כי. לא אקדמיים, כי. שלא תהיה התאמה בין, זאת אומרת, אתם אומרים לא אקדמיים, כי האקדמיים למדים, אז הם מצפים למשהו וזה לא קורה בפועל, והלא אקדמיים... גם לא אקדמיים לא למדו, אז הם מצפים... אז רגע, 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 זה הלא אקדמיים. זה אלה שאמרו שהלא אקדמיים יותר שבעי רצון. בסדר, דנה. אקדמיים, כי? אוקיי. ולכן האקדמיים. ואת אמרת על זה שבעצם לא אקדמיים, יש להם פחות. אם הייתי לומד, ואז הם יהיו פחות שבעי רצון. אוקיי, ואז זה כמו התשובה הזאת. תראו. עוד הצעה? אוקיי. אני רגע רוצה להגיד שהתשובות הן למעשה השוואה בין אוכלוסיות, וזה בממוצע איזו אוכלוסייה יותר שבעת רצון מאוכלוסייה, בממוצע של אוכלוסייה. אוכלוסייה אחרת, אתם עוד לא לומדים מסים סטטיסטיקה, אתם תלמדו, נכון? כן, לא, אתם. סמסטר הבא אתם תלמדו. אז אתם תראו את ההבדל של למעשה מה זה אומר ממוצע וסטיית תקן, ובגדול הרעיון הוא שבממוצע קבוצה אחת יותר שבעת רצון מאוכלוסייה השנייה, זה לא אומר שיחידים בתוכה יותר או פחות שבעי רצון. אנחנו מדברים על התופעה כאוכלוסייה, סביר להניח שהרוב יהיו כמו הממוצע. אקדמיים יותר שבעי רצון מלא אקדמיים, דווקא משום הסיבה שאתם נתתם ללמה לא. תראו, וגם מה שאת אמרת. אקדמיים, יש להם תהליך הכשרה של למידה שהם לומדים את המקצוע, נכון? לומדים את המקום שאליו הם הולכים להשתלב בשוק העבודה. ואז בתהליך הלמידה הם למעשה יוצרים להם ציפיות למה צפוי שיהיה במקום העבודה. ואמורים לתת להם תמונה יותר ריאלית של איך אמור להיות שוק העבודה. ואז הפער רצוי מצוי צריך להיות בהתאמה קטן יותר והסביבות הרצון תהיה גבוהה יותר. לעומת לא אקדמיים שיש להם פנטזיה של איך נראה התפקיד. הם לא בדיוק יודעים, הם לא עברו איזשהו תהליך של למידה, ואז הפער יותר גבוה, ואז החוסר שביעות רצון יותר גבוה. בנוסף, נוספה בשנים האחרונות המגמה, כשאני אומרת בשנים האחרונות, זה כבר ב-30 שנה האחרונות, כן? זה לא בשנה, שנתיים האחרונות, של אקדמיזציה של שוק העבודה. זאת אומרת, אם פעם כדי להיות טלר בבנק, היה מספיק 12 שנות לימוד, באיזשהו שלב זה הפך להיות שאתה צריך שיהיה לך בגרות. היום, בלי תואר ראשון, אף אחד לא מסתכל עליך, ובהרבה מאוד ממקומות העבודה, אם אין לך תואר שני, בכלל לא נפתחות עבורך הדלתות. זאת אומרת ששוק העבודה עבר איזשהו תהליך של אקדמיזציה, והרבה מאוד מהמשרות פתוחות לאקדמיים בלבד, ואז מי שלא אקדמי, אז עוד הדלתות יותר סגורות עבורו, ואז פחות השתלבו בשוק העבודה, או שישתלבו בעבודות שהן לא תואמות למה שהם רוצים, פער רצוי מצוי יהיה יותר גדול. מבוגרים צעירים. מבוגרים יותר שבעי רצון. כי? אתם מדברים ביחד, זה פשוט נהדר. יש משהו. באופן כללי אומרים שהאוכלוסייה, כאילו אותה אוכלוסייה הכי
זה יפה, את כל פעם נותנת את ההשלמה של של התמונה. כן. בחירות. להיות מרוצים במרכאות. אז גם הם לא היו מרוצים כשהם היו צעירים. והפער רצוי מצוי יצמצם. זאת אומרת, אוקיי? זאת אומרת, אתם צודקים, מבוגרים יותר שבעי רצון מצעירים. שוב, משני מניעים. הראשון, למבוגרים יש תמונה יותר ריאלית על שוק העבודה. הם יודעים מה היכולות שלהם. כששאלתי אתכם בהתחלה, על בסיס מה עניתם לי, אם אנחנו שבעי רצון או לא שבעי רצון, או על בסיס מה הרשימה הזאת שרשמתי פה קודם ומחקתי אותה כבר, על בסיס מה אנחנו, הציפיות שלנו לכל אחד מהגורמים, אז אמרתם ניסיון וידע קודם, אמרתם עוד כמה דברים, אבל בהקשר הזה, כשאני צעיר, אני יש לי ממש פנטזיות לגבי איך נראה שוק העבודה, וגם יש לי פנטזיות על עצמי. זאת אומרת, כל אחד חושב שהוא מינימום מלך העולם. דווקא פה אני אתן את הדוגמה לצעירים בהיבט של האקדמיים. אני מסיים תואר ראשון במנהל עסקים, ישר אני מתחיל לנהל עסקים הרי, נכון? בשביל זה אתם עושים את התואר. מיד כולם בעמדת ניהול. וככל שאני יותר שנים בשוק העבודה, אני עושה אדפטציה מבחינת היכולות שלי. אני כבר יודע מה אני מסוגל, אני יודע מה שוק העבודה יש לו להציע לי, ואז יש יותר הלימה, והפער מצוי רצוי יותר קטן, מה גם שאני עם השנים מתקדם בשוק העבודה, ואני מגיע לעמדות בחירות, וסביר להניח שככל שבן אדם מתקדם לעמדות יותר בחירות, כך הוא יותר שבע רצון. ודבר נוסף שקורה בשנים האחרונות, זה כל כמה שנים מעלים את גיל היציאה לפנסיה, נכון? אתם מכירים את זה? מודעים לזה שכל פעם גיל הפרישה עולה? ואז אם גיל הפרישה עולה, מה זה אומר? שאנשים נמצאים יותר שנים בשוק העבודה. ואז אם אני נמצא יותר שנים בשוק העבודה, מצוין, בדיוק. הדור הצעיר שאמור להיכנס ולהשתלב בשוק העבודה, העמדות תפוסות, במיוחד העמדות הבחירות, שמאוישות על ידי האנשים שנמצאים הרבה שנים בשוק העבודה. ואז, שוב, כל הצעירים, אלה שמעט שנים בשוק העבודה, זכות הרצון שלהם תהיה יותר נמוכה, כי הרבה מהמשרות הבחירות תפוסות עבורם. דוגמה. בבקשה. נגיד בבנק, כאילו רואים את זה נגיד בסניפים, כן. יש בנקים שהם 40-50 שנה בסניף, לא נגיד את הצעירים היום, כאילו אם לא טובים עכשיו, אז אחרי חודשיים, חודש הם כבר עוזבים. אז זה גם מתקשר לזה איכשהו. נכון. זה בדיוק זה, זאת אומרת, בשקף הבא, מה שנקרא, תשובה טובה זה תשובה ששואלת על החומר, ותשובה מצוינת זה שאלה שמציגה את הדברים של השקף הבא. ובשקף הבא אני מדברת על התוצאות של שביעות רצון במקום עבודה, ואחת התוצאות של שביעות רצון זה באמת אנשים שלא מחפשים מקום עבודה אחר, והנטייה לעזוב אצלם היא נמוכה. ואנשים שהם לא שביעי רצון, הם מחפשים עבודה אחרת, והצעירים היום מחפשים, זבן וגמרנו, מרוצה וזה, לא, שלום, ממשיך הלאה. כן. הראשון, האקדמיים, לא אקדמיים, מזכיר לי, שעכשיו כשסיפרתי את הפרפה, שמישהי שהייתה אמורה להיות סנן בקבלה, עזבה, אז חיפשו מישהי, דווקא הבוסית שלי אמרה, תעזרו לי לסנן בקורות חיים, כל מי שיש לו תואר וזה, ועכשיו סיים, לא רוצה, כי הם בטוח ידרשו כבר מזכורות גבוה יותר, ואני כולה צריכה שהיא תהיה פקידת קבלה. מה אני מחפשת? רק פקידת קבלה. זה לא אקדמאי. יפה. כי הפער רצוי מצוי, זו דוגמה מצוין. אני רוצה לשלם לו. נכון. הוא מעד, הוא יש לו זה, אבל אין לי תפקיד כרגע בשבילו. נכון. ואז מי שכבר יגיש קורות חיים לפקידת קבלה, כנראה מחפש עבודה נואש או משהו כזה, או חושב שהוא יצליח להשתלב יותר, והציפיות, הפער רצוי מצוי שלו יהיה גבוה. נשים גברים. מה? גברים כי נשים כ... לנשים יש רמת ציפייה יותר גבוה? לא. למה? אוקיי. פשוט חושבת
חושב מה הוא יעשה אחר כך. חושב על הקדימה, ואז הפער רצוי מצוי שלו גבוה, כי הוא זה, ואת אומרת שאנשים מסתפקות באיפה שהן נמצאות, ואז... לא בכלל מסתפקות, אבל כאילו, בגלל שהן, אני חושבת שהן פחות במשדרים, אומרים שתמיד אנחנו בעמדה יותר, כאילו, אנחנו יותר, בדרגה יותר נמוכה מגברים, פתאום, כאילו, גם לבוא מסוג של כזה, אה, זהו, הביאו לי ככה וככה, אז אני פשוט מסתפק בזה, כי יכול להיות באותה מידה, אני יכולה... אוקיי. התשובה קשורה למה שאת אומרת, יש בזה זה, רק לא אמרתי אם זה נכון או לא נכון מה שאמרת. שאלה. כן. מה שהיא אמרה עכשיו. כן. שהיא חבר שלה, הוא כמובן חושב קדימה על הצד הבא. כן. כי הוא כל הזמן נמצא במחשבה קדימה, ואז הוא לא מסופק ממה שהוא נמצא. כן, זו דוגמה ספציפית לחלוטין. אני עוד לא אמרתי אם זה נכון או לא נכון מבחינת התפיסה שלה על גברים נשים. לא, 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 לא. כן. נשים בדרך כלל במציאות, אחרי שאישה יולדת ויש לה בית, ילדים, ניקיון ועוד מה, אז נכון, באידיאל... ולגברים אין בית או איזה? לא, יש, אבל... בדרך כלל... כן, מחלה של הילד. אני לא אומרת שאני חושבת שזה נכון או משהו, אבל הרבה פעמים אם מסתכלים על הרוב ומנסים לנתח לפי הרוב, אז האישה כביכול צריכה את התנאים בעבודה ללצאת מוקדם יותר ולעשות. אוקיי, הבנתי שעוררתי אתכם. אתם סביב הזה. לא אמרתי שאת יורדת את זה. לא, את לא מייצגת מה שצריך בבית, את אומרת את הלך הרוח באוכלוסייה. אולי זה גם לא נכון, אבל זה מה שמצטייר. אוקיי. שנשים כביכול האישה צריכה לעשות את הילדים, צריכה לצאת מוגלת, צריכה תנאים מסוימים שהגבר יגיד לא, אשתי אוסף את הילדים, תביאו לי יותר משמרות, יותר שעות, אז גם ירוויח יותר, ואז הפער כאילו, בגלל המצב, בגלל העובדות בשטח. אוקיי, אז הנשים, אז בסופו של דבר הנשים מה? יותר או פחות? ספקות עם התנאים, אבל לא עם הסכים. אז הם יותר שבעות רצון או פחות שבעות רצון? בלבלתי את עצמי, כי אם באמת מביאים להם את התנאים האלה לצאת מוקדם יותר, אז יכול הם אמורות להיות צבאות אותו. אז זה מה שהיילת אומרת. אז גם בגלל פחות, לא יודעת, פחות אוקיי. בלבלת את עצמי. בלבלת את עצמך. אוקיי. מה התשובה? עוד ניחושים, השערות? איך קוראים לך? ספיר? יש תשובה. להכל יש תשובות, אחרת לא הייתי אומרת את זה. לא, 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 הכל זה זה. תראו, מבין ה... יש עוד קבוצות, אני בחרתי פשוט להראות לכם את השלוש קבוצות האלה, על שביעות רצון, על כל... מכיוון שזה מחקר ארוך שנים וחוצה מדינות וחוצה אנשים, יש הרבה מאוד... מידע על קבוצות שונות שבכלל אין בעיה בשנייה לעשות חתך במחשב שייתן לי את הנתונים ואנחנו נראה מי יותר שבע רצון מפחות שבע רצון. אז יש תשובה. נשים גברים זה האוכלוסייה היחידה שהתשובה עליה השתנתה לאורך השנים. זאת אומרת, התשובה היום זה לא התשובה כמו שהייתה בשנות ה-60, שנות ה-70. מה התשובה קודם? לפני הגורמים, מה התשובה? לאורך השנים, נשים תמיד היו יותר שבעות רצון מהגברים. בשנים האחרונות חל היפוך, וגברים יותר שבעי רצון מאשר נשים. למה? לא, אבל למה? תראו, איך נשים נכנסו, מתי נשים נכנסו לשוק העבודה? מה היה הגורם שעורר בעולם את כניסת הנשים לשוק העבודה? מלחמת העולם השנייה הביאה למצב שאנשים שוק העבודה נשלט על ידי גברים. אוקיי? רק גברים עבדו. בעיקר נשלט על ידי גברים, יצאו להילחם, חלקם לא חזרו.
וגם בזמן המלחמה היה צריך כבר להכשיר אנשים שיחליפו אותם, וכך נכנסו בעצם נשים לשוק העבודה. זה מה שפתח את הדלת לנשים להיכנס לשוק העבודה. עכשיו, בשנים הראשונות, אנשים לא היו להם ציפיות משוק העבודה. הפער רצוי מצוי שלהם היה בסדר גמור. הם הבינו שהם נשים והן יכולות לעבוד פחות, והן פחות פנויות ויש להן פחות זמן, ואפילו אחרי שכבר הגברים חזרו מהמלחמה והשתלבו מחדש משוק העבודה, נתפרו מה שנקרא משרות נשיות. גננת, גנן זה בדרך כלל זה שבגינה מחזה, נכון? אחות ואח זה קצת פחות. מורה, מורים יש פחות. אוקיי? יש מקצועות שהם יותר, מזכירה, נכון? אנחנו מדברים על מזכירה ועל פקידת קבלה, כל הזמן אנחנו מדברים על זה אוטומטית בלשון נקבה. נתבחרו מקצועות שהם מקצועות, ממש שהם מקצועות נשיים, ובדרך כלל מה שקורה למקצועות שהופכים להיות מקצועות נשיים, השכר יותר נמוך, ההטבות הן ברמה יותר נמוכה. בשורה התחתונה, אנשים סמכו על ההזדמנות שלהם להשתלב בשוק העבודה, הפער מצוי, רצוי שלהם היה בהתאמה, ולכן סביבות הרצון שלהם הייתה גבוהה. איפשהו לפני כמה עשורים, מגמת השוויון והפמיניזם הביא למצב שבו יותר דלתות נפתחו לנשים. ועל פניו, אישה יכולה לעשות בדיוק אותה עבודה שגבר עושה. אין מניעה שלא. גם בצבא אנחנו רואים את זה, כל מיני תפקידים שהיו תפקידים של גבריים בלבד, נפתחו גם עבור נשים, נכון? קרביות, טייסות, כל הדברים שהזכרתם מוקדם יותר היום. נפתחו גם לנשים. ואז אמור להיות שוויון, נכון? גברים ונשים השתלבו באותה רמה, נשים התחילו לצפות יותר ממקום העבודה, נכון? משוק העבודה, שייתן להם יותר תנאים, שייתן להם יותר קידום, שייתן להם שכר יותר גבוה, שיפתח בפניהם יותר הזדמנויות. מה קורה בפועל? לא קורה. בפועל מסתבר שגבר ואישה שעובדים באותו תפקיד, באותו ארגון, באותה דרגה, הגבר מרוויח יותר. יש נתונים שהרבה פעמים הגבר מרוויח יותר ב-40%, לא מדברת על 10%. על אותו תפקיד, על אותה משרה, על אותו הכל, ואין שום על אותם שעות. זאת אומרת שמצד אחד מדברים בשוויון זכויות, שנייה. מצד אחד מדברים איתנו על שוויון זכויות ושוויון הזדמנויות ושוק העבודה פתוח לנשים, כל ההזדמנויות פתוחות עבורם, מה שהביא שוב לציפיות ממקום העבודה. במקביל, גילי, מסתבר שבפועל הרבה מאוד משרות סגורות לנשים, ונשים וגברים שעושים את אותו תפקיד, הנשים מרוויחות פחות מהגברים, וכל התירוצים האלה שנשים בבית, בחופשת לידה, מגדלות הילדים, תתתתתת, זה תירוצים שוביניסטיים להפליא. אנחנו מדינת צבא. כמה ימי מילואים עושים הגברים, כי עדיין הם יותר בצבא ועושים יותר מילואים מנשים? כמה עושים בשנה? כמה ימי מילואים? איזה 30? הרבה יותר. בסביבות ה-50. תלוי אם זה שנה מלחמתית. כן. כמה אישה נמצאת בחופשת לידה במהלך הזה? חודשים. מה ממוצע ילד למשפחה, אתם יודעים? 2.4 כזה. זאת אומרת, אישה בממוצע, בשנים שהיא בשוק העבודה, עושה שני ילדים. אוקיי, ורבע, וכלב. עשרה שבועות פה, 10 שבועות שם של החופשת לידה, פעמיים, 20 שבועות, לעומת ה-50 ימים כל שנה של הגברים. אז איזה הבדל יש בין גבר ואישה מבחינת השוויון הזדמנויות בשוק העבודה? פתאום. אבל זה אתם מחליטים במשפחה, למה הקדפת? תראו. כל משפחה מחליטה איך להתנהל בתוכה מבחינת השוויוניות של האחריות על הגידול לילדים, הסבתות, הבייביסיטר, המטפלות, העוזרות וזה בשוק העבודה. זה עדיין לא מה שמפריע לזה שגבר ואישה שעובדים בדיוק באותה משרה, באותו תפקיד, באותו זה, ירוויחו אותו דבר. הדבר היחיד שנכון, וזה מה שאת אמרת קודם מספיר, זה שמסתבר לצערנו שמחקרים מראים, ואת שאלת בדיוק את השאלה הנכונה, זוג נשוי, ויש להם ילדים.
קמים בבוקר והילד עם 40 מעלות חום. מי נשאר בבית עם הילד? מסתבר שגם במשרות שבהם הגבר מרוויח פחות מהאישה, ברוב המקרים, שוב, זה הכל בממוצעים, האימא היא זו שנשארת. וזה הדבר היחיד שהוא בחוסר איזון. אבל כל השאר הוא פתיר, והיום גם לגברים מותר לקחת חופשת לידה, ואפשר להתחלק, ואפשר זה, ומטפלת, ואופר, וסבתות ושמטות, וכל מיני פתרונות כאלה לאיזון בגידול של הילדים. מה שקורה בפועל שניונת, ואני רואה את הידיים שלכם, שבסופו של דבר, היום הציפיות של נשים גבוהות יותר, בפועל מאפשרים להם פחות, הפער הוא עדיין פער גבוה, והדבר הנוסף שקורה זה גם שהן נתקלות באיזושהי תקרת זכוכית. זאת אומרת, אם אמרנו קודם מורות, רוב המורים הם מורות, רוב המנהלות הם מנהלים, דברים. רוב הנשים הם, לא יודעת מה, טבחיות, רוב השפים הגדולים הם שפים. יש איזושהי תקרת זכוכית במיוחד, עוד ברמה יותר חמורה כשזה הולך לתעשייה, להייטק, לתחומים יותר כאלה של תעשייה, שיש שם תקרת זכוכית, יפה אופרה שטראוס, תספור לי על יד אחד את הנשים המנהלות את המשק, ולא בגלל שהם ירשו וזה. שרי אריסון, דברו איתי בכאלה שהתקדמו מעצמם ולא ירשו ולא זה. בסדר, בסדר, אבל אתם מבינים שאפשר לספור את זה על יד אחת? מסתבר שיש איזושהי תקרת זכוכית שנתקלים בה, ואז אני פותחת את זה, אני פותחת את זה לשיחות, יש לזה גם תשובות ללמה זה. הסביעות רצון של אנשים בימינו היא נמוכה יותר, כי הפער רצוי מצוי יותר גבוה, כי על פניו מדברים שוויון, בפועל אין שוויון, וזה מה שיוצר את הפער. עכשיו, ראיתי כמה ידיים תוך כדי, כן, את ההבדלים בפערי שכר בין נשים וגברים, באותם תפקידים, באותם ארגונים. אני לא אומרת שזה קורה בכל הארגונים, אבל זה נפוץ בהרבה מאוד ארגונים, בלא מעט ארגונים, יש לזה לא מעט הסברים, וזה לא המהות של הקורס שלנו, אבל יש לא מעט הסברים ללמה נשים פחות מגברים, ולמה גברים מצליחים יותר מנשים. יש גם לא מעט מחקרים סביב כל הנושא של העולם של היזמות, על ההבדל בין נשים וגברים, סגנונות אחרים לגמרי. שוב, לא הנושא שלנו, אני פה לקחתי את זה רק לנושא של סביבת רצון, כן. לפי מה שאת אומרת, אז לפי כל האוכלוסיות, אז כאילו ככל שיש לך יותר אפשרויות, נגיד אם יש לך השכלה, או שהעולם נפתח בנשים, או זה, אז בעצם אתה פחות שבעת רצון. כמו השירים של הולכת. להפך, את יותר שבעת רצון. למה הן פחות שבעות רצון? כי זה למראית עין. נפתחו להם יותר אפשרויות, אבל בפועל זה לא קורה. כי אם היו נפתחות להם באמת האפשרויות, היה אותו אחוז, היה ייצוג דומה לנשים וגברים באוכלוסייה, לפי לתפקידים ניהוליים. זאת אומרת, המנהלים נשים ומנהלים גברים היו באותו ייצוג כמו הייצוג של נשים וגברים באוכלוסייה, וזה לא. אוקיי? הם היו מרוויחים שכר לפי כמה שהם מרוויחים, ולא בגלל שהם נשים גברים. עכשיו, זה לא מוצהר באף מקום, אבל זה עובדתית נכון. דווקא מה שאת אומרת הוא נכון מהכיוון ההפוך. ככל שיש לי יותר יכולות, ככל שאני יותר, יש לי יותר אפשרויות, כך הפער רצוי מצוי שלי צריך להיות יותר קטן, כי יש לי יותר אפשרויות, ואז אני יכול יותר לבחור. ואז אני יותר שבעת רצון. בטח, מאשר שאני נמצאת במצב של פוש, אני נדחפת לאיזשהו מצב שאני לא כל כך רוצה. אתם אמרתם את זה קודם אפילו על חלק מהמבוגרים, שבתחילת הזה מצאו את עצמם באיזשהו תפקיד. אנחנו יכולים לעשות את זה גם עולים למול ילידי הארץ, אוקיי? זה גם אותו מצב, כי אנשים שהיגרו ממדינות אחרות לפה, לוקחים עבודות שנותנות להם פרנסה, ולאו דווקא מקשורות ליכולות שלהם. נכון, ויכול להיות שהם היו בכירים מאוד, בוודאי, בוודאי, ואז אתה לא יכול לעשות לזה איזושהי המרה או התאמה לישראל, ובסופו של דבר אתה מוצא את עצמך קופאי בסופר או שומר בכניסה לקניון, ואתה בכלל דוקטור בפיזיקה גרעינית.
כל העולים מרוסיה, מה היה איתם? אז זה הפער רצוי מצוי. אני חוזרת להתחלה. ועכשיו נדבר באמת, מה שהבטחתי שזה בשקף הבא, התוצאות של סביעות רצון. אמרנו שאנחנו חוקרים סביעות רצון, זו עמדה שמנבא התנהגות, נכון? זאת העמדה, והיא מנבא התנהגות. איזה התנהגויות אנחנו מגלים אצל אנשים שהם סביעי רצון, שבגללם חשוב לחקור את העמדה הזאת של סביעות רצון, ולדאוג שלעובדים שלי תהיה סביעות רצון גבוהה. אז קודם כל, היעדרויות. מסתבר שככל שסביעות הרצון של העובדים גבוהה יותר, כך רמת ההיעדרויות נמוכה יותר. זאת אומרת, אם אני מרוצה ממקום העבודה, אני בא, ואני לא מחפש תירוצים למה להישאר במיטה ולא לבוא לעבודה היום. אוקיי? ככל שסביעות הרצון נמוכה יותר, כך היום לא בא לי, כואב לי קצת הראש, כואבת לי קצת הבטן, יורד גשם, יש פקקים, השעה לא טובה, השמש חייכה אליי לא מספיק טוב. אוקיי? זאת אומרת, מסתבר שיש קשר חזק מאוד בין סביעות רצון להיעדרויות. זה נקרא קשר שלילי. אתם תלמדו את זה עוד, אני מבטיחה לכם ארוכות. קשר שלילי אומר שמשתנה אחד עולה ומשתנה שני יורד. אוקיי? אז סביעות הרצון עולה ככל שרמת ההיעדרויות, ככל שסביעות הרצון עולה, שהעמדה של סביעות הרצון עולה, רמת ההיעדרויות יורדת. לגבי תחלופה, גם, ככל שסביעות הרצון עולה, כך התחלופה יורדת. למה הכוונה תחלופה? בן אדם ששבע רצון ממקום העבודה, לא פוזל ימין או שמאלה, לא מחפש מקומות עבודה אחרים, לא מחפש להחליף מקום עבודה, הוא פשוט ממשיך לבוא למקום העבודה, הוא שבע רצון טוב לו שם, לא, בכלל לא חושב, זאת אומרת, זה לא עולה לו לתודעה, לחפש מקום עבודה. מה? לא, לא, זה גם קשר שלילי. ככל שהסביבות רצון עולה? רגע, עוד לא אמרתי ביצוע. אוקיי? אז סביעות רצון ככל שהיא גבוהה יותר, התחלופה יורדת, ההתנהגות של תחלופה יורדת. עכשיו לגבי ביצוע, שמתי את זה בסימן שאלה, כי על פניו צריך להיות, ככל שבן אדם יותר שבע רצון, הביצוע שלו יותר גבוה, נכון? סביעות רצון, זאת העמדה, מובילה לביצוע יותר גבוה. ביצוע. סביעות רצון, ביצוע. על פניו, היה צריך להיות גם פה קשר. ככל שסביעות הרצון של העובד יותר גבוהה, הביצוע שלו יותר גבוה, נכון? אני שבע רצון במקום העבודה, אז יש לי אנרגיות והביצוע שלי עולה. אבל, תשימו לב שקודם דיברנו על מה קורה כשאנשים לא שבעי רצון במקום העבודה. ושמנו לב שאנשים לא שבעי רצון מהמקום העבודה, הם עדיין ממשיכים לבצע. הם לא מיד קמים ועוזבים. ואז זה איזשהו מצב שבו אנשים שלא שבעי רצון, הביצוע שלהם גבוה, זה משפיע על הקשר הזה. זאת אומרת, כשבאו לבדוק את הכיוון של הקשר הזה, שביעות רצון ביצוע, מסתבר שהקשר פה הוא לא כזה ברור ולא כזה חזק. אין קשר שביעות רצון ביצוע. אז אין פה תשובה חד משמעית. החליטו לבדוק את הכיוון ההפוך. האם ביצוע גבוה מנבא שביעות רצון? זאת אומרת שזה, אתם זוכרים משבוע שעבר, אני עכשיו בדקתי את הכיוון שאם זה עמדה מנבא התנהגות, עכשיו אני אומרת, אם אני רואה התנהגות, מנבא עמדה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני רואה ביצוע גבוה, האם זה מנבא לי ש... לעובדים שלי יש סביעות רצון טובה. לפני שאני עונה על השאלה הזאת, למה כדאי לארגון לעשות את זה? ככה זה לא תשובה. שנייה, אמרנו התנהגות עמדה, נכון? אני רואה שהעובדים שלי, הביצועים שלהם גבוהים, האם זה חשוב לי לדעת שביצוע גבוה מנבא סביעות רצון? כן, למה? זה יצביע על מה? היעדרות. התשובה כאן. אם אני רואה שביצוע, אם אני אמצא שביצוע מנבא שביעות רצון, אז אנחנו כבר רואים ששביעות רצון מנבאת חוסר היעדרויות וחוסר תחלופה. ואז חשוב לי לדעת את זה. כי אז אני אראה שאני יכולה להיות רגועה מבחינת התחלופה וההיעדרויות, כי כבר אני רואה את הדברים האחרים שהשביעות רצון תורמת לי לארגון, אוקיי? אבל אני אומרת שמצוא דבר יכול לעשות גם על עובדים, על ידי עובדים שהם לא
זה בדיוק, זה הכיוון הזה. אני עוד לא אמרתי את זה, אני אמרתי שזה לא קיים. אמרתי ששביעות רצון לא מנבד ביצוע. שוב, זה קצת קשה, כי אתם עוד לא למדתם סטטיסטיקה. כשאני מוצאת קשר בין משתנים, זה עוד לא אומר מה הכיוון של הקשר. יש מה שנקרא כיווניות. והכיוון הטבעי שאנחנו חושבים, עמדה מנבט התנהגות, שביעות רצון מנבט ביצוע. אבל פה אנחנו אומרים, בוא נבדוק הפוך ביצוע, האם הוא מנבא שביעות רצון. מסתבר שיש קשר בין ביצוע לשביעות רצון, אבל יש לי כאן משתנה מתערב, שהוא מערכת התגמולים של הארגון. זאת אומרת, ביצוע של עובד גורר תגמול. אני חוזרת לתחילת השיעור היום, דווקא לנושא של ההתרצות, הפנמה והזדהות, שאמרנו קודם כל בשביל מה אנחנו עובדים? כסף, נכון? אמרנו שיש לזה השלכות וכאלה, אבל הביצוע אנחנו, גורר איזושהי מערכת תגמולים. ועובד מסתכל על מערכת התגמולים ואומר, אוקיי, סך התגמולים שאני מקבל בארגון, גם השכר וגם ההטבות האישיות וגם היכולת של הגשמה העצמית והיכולת של ההתקדמות, זה גם איזשהו סוג של תגמול. סך התגמולים האלה הם הוגנים? אם התשובה כן, שמערכת התגמולים היא הוגנת, אז שביעות הרצון תהיה גבוהה. אם מערכת התגמולים לא הוגנת, שביעות הרצון תהיה נמוכה. כן, זה נקרא משתנה מתערב. שוב, סורי על הסטטיסטיקה. אני עוברת עכשיו, קודם כל תגידו לי שזה ברור, ואז אני אעבור לעמוד הבא במצגת שמציג את זה בצורה קצת יותר מורכבת. אז רציתי זה. זה המודל של פורטר ולולר, שהוא, אמרתי לכם שהוא מודל מורכב. פורטר ולולר. פורשו לכם פורטר ולולר. אפשר להישאר בזה, בסמסטר הבא כשאני למד התנהגות ארגונית, נחזור למודל הזה שוב, כי אז נדבר על נושא של מוטיבציה. מה שחשוב לי שתסתכלו פה מתוך המודל הזה של פורטר ולולר, שזה איזשהו מודל מעגלי שאומר שזה לא נגמר בזה, כי השביעות רצון תביא להשקעה ואז הביצוע שלי יהיה טוב, ואז הביצוע טוב דרך תגמולים יביא לשביעות רצון. זה מתחיל מפה, ביצוע של העובד, גורר תגמול, שהוא פנימי וחיצוני, אוקיי? גם אני אוהב את מה שאני עושה, וגם כסף. אני מסתכל עם סך התגמולים שאני מקבל הוגנים. אני שואל את עצמי, סך הכל, בעול לינון, שאני מסתכל על התגמולים שלי, הם הוגנים. אם כן, שביעות הרצון תהיה גבוהה. אם לא, שביעות הרצון תהיה נמוכה. Okay. יש פה עוד כל מיני תנאים מקדימים שגם משפיעים על המודל, שמה שנקרא, אני חוסכת אותם מכם כרגע. אוקיי? מהביצוע לכאן, מפה. זאת אומרת, יש לנו ביצוע גורר שביעות רצון, דרך משתנה מתערב שהוא מערכת התגמולים. האם מערכת התגמולים היא הוגנת? אם כן, אז שביעות הרצון תהיה גבוהה. אם התשובה לא, אז שביעות הרצון תהיה נמוכה. איך הגענו להפוך? עוד פעם, איך הגענו לפה? אי אפשר, אין, זה בדיוק. שביעות רצון ביצוע לא נמצא קשר. בכיוון הזה הקשר לא נמצא. הקשר נמצא רק מהכיוון הזה. רק מהביצוע, שביעות רצון. שביעות רצון, אני רק עוד אכתוב פה. אני רגע אכתוב, פה לא רשמתי רצון. הרי אמרנו עמדה התנהגות. העמדה שלנו היא שביעות רצון, נכון? ראינו ששביעות רצון מנבט היעדרויות. היעדרויות נמוכות, נכון? וראינו ששביעות רצון מנבט תחלופה נמוכה. זה הכל הולך עמדה התנהגות. זה עמדה? רק שביעות רצון גבוהה. נכון. כן, שביעות רצון גבוהה תחלופה נמוכה, שביעות רצון גבוהה דרויות נמוכות. שביעות רצון נמוכה גבוהה, זה. זה הקשר של עמדה התנהגות. כשבאתי לבדוק שביעות רצון ביצוע, שם לא התגלה הקשר. התגלה הקשר ההפוך ביצוע, מוביל לשביעות רצון. אבל תכלס בעבודה, לא בטוח שאני אבצע את העבודה. בדיוק, בדיוק, זה, בדיוק. אבל, כל מי שהביצועים שלו גבוהים ומרגיש שמערכת התגמולים שלו הוגנת, שביעות הרצון שלו תהיה גבוהה. ואז אם שביעות הרצון שלו תהיה גבוהה,
התחלופה והדוריות יהיו נמוכים. אז אני אגיד את זה שוב, את המשפט הזה, רגע, משפט סיכום על, על הזה. ככל שהסביעות רצון יותר גבוהה, התחלופה יותר נמוכה. ככל שהסביעות רצון יותר גבוהה, ההדרויות יותר נמוכות. ככל שהסביעות יותר, הרצון יותר גבוהה, לא בהכרח הביצועים של העובד יהיו גבוהים. אין קשר. יחד עם זאת, ברגע שאני רואה עובד שהביצועים שלו גבוהים, ותפיסת ההוגנות שלו, תפיסת ההוגנות שלו של התגמולים גבוהה, סביעות הרצון שלו תהיה גבוהה. וסביעות הרצון שלו תהיה גבוהה, אני יודע שהדרויות והתחלופה שלו נמוכים. זה בטוח. אוקיי? שבוע טוב. המדיה.